השגר, יש שידור ויש שיעור ויש שקלול השיעור וערב צח וערב צח וערב מבורך משובח מוצלח שיעור ליל שישי. אנחנו כאן כמדי שבוע, שבועות האלה כדאי שתחרטו אותם היטב היטב. הכל הולך להשתנות בזמן קצר, וזה יגיע בלילה וביום אחד. שלא תגידו שלא אמרנו, ושלא תהיו מופתעים. אז מי ששנתו נדדה עליו, והחליט לשמוע שיעור בליל שישי, זה הזמן והמקום. אז כולכם תעלו לסטורי. סטורי זה מילת כישוף. אתם יודעים שסטורי, מה זה סטורי בשפת הקישור? סטורי זה נקרא סיפור. איזה סיפור של מי? כשאנחנו רואים היסטוריה, אי סטורי, הסיפור שלו, לא שלך. זאת אומרת, מכניסים לך את הסיפור שלו. זאת אומרת, כמה שפחות תשתמש במילה הזאת, אבל אין ברירה, אנשים לא מבינים שמה זה סטורי. אז אני אומר לאנשים, תעלו את השידור לסטורי, או לדף הבית שלכם, זו מילה יותר נכונה. אברהם גואל היקר, שבשם שלך יש גם את אברהם וגם את הגואל. זאת אומרת שאנחנו נמצאים במקום טוב, מקום טוב באמצע. אז מי שאיתנו על הקו, ומי ש... חשקה נפשו בשיעור ליל שישי שהדקות והשעות ללמוד תורה בלילה הזה, זה שווה כאילו למדת מתחילת החודש ועד סופו לילה אחד, כמה שעות. הנה אמיר היקר, נעלמת לנו באחרונה, מקווה שהכל טוב איתך. אני לא רואה את השמות. אני מציע לאלו שעלו אתר הרגיל, אולי תנסו לעלות לאתר מפתח הגאולה, שם התמונה רוחבית שפה. הקיצר, בואו נראה אם יעלו עוד אנשים, שיהיה לנו מניין לבניין, ובעזרת השם נתחיל את השידור בעזרת השם. יש הרבה דברים שמסתנכרנים, מתוזמנים. השם ישמור אותך רבי אמיר היקר. חיים הגיע, חיים הוא ניסי ניסים, מרוב שאנחנו התרגלנו לקרוא למה לצמיד היה רושם ניסי ניסים, אני כבר לא קורא לו חיים, כשאתה קורא לו ניסים, זה גם מצחיק, שפתאום יש לנו את חיים מניסי ניסים, והוא הפך להיות ניסים. זאת אומרת, אתה, כשאומרים ניסים, הרי כל העולם הזה זה נס, וניסי ניסים זה כאילו הכל, ותדעו שהכל הולך להיות ניסי ניסים, באמת. אנחנו נמצאים, שתדעו, בתקופה שלא תחזור. שלא תחזור בכל המובנים שיש בה, ואני לא מתנבא. אני רואה את הדברים, רואה שחכם עדיף על נביא. אתה אוסף את המידע, שומע מה שקורה, רואה לאן העסק הזה הולך, רואה את שתיקת הכבשים, רואה את כל האנשים שכאילו גוזרים עליהם גזרות. הכל, הקטע הוא שהכל מופיע מול העיניים. זאת אומרת, וכשאתה, זה כנראה מישהו פה עושה ניסוי רציני על בני אדם, ומוכיח וצוחק כל הדרך ואומר, תראה כמה אנשים נהיו לא שפויים בדעתם. זאת אומרת, ממש ככה. עכשיו, כמו ששמואל היקר אומר, אני מציע שתעשו שיתופים, אפילו שהשעה מאוחרת, כביכול, אבל הרבה אנשים לא ישנים בלילות. ואם אתם מעלים את זה אליכם לסטורי, אני מבקש תעלו לסטורי, ואם אתם לא נענים לבקשה שלי, אז אני לא יודע מה אתם עושים פה באמת. מה באתם סתם לשמוע שידור?
יש לכם דף הבית. נורא פשוט לעשות את זה, לוקח 20 שניות, אתה לוחץ, יש לך כזה חץ, לוחץ, מתחת לסרט, כתוב לך שיתוף עם מי, ואז אתה מעלה, קודם כל כתוב לך שיתוף לסטורי, תעלה לסטורי שלך. כמה שיש יותר בדף הבית את השיעור, האלוגריתמים של הפיסטוק אומר שיש בזה עניין, והוא עצמו מפיץ את זה. אז תעשו את זה, תעלו את זה קודם כל, את השידור כמו שהוא, תעלו אותו לדף הבית שלכם. נורא קל לעשות את זה, וככה אתם גם מזכים את הרבים. ובמהלך השידור יש לכם כפתור כזה של לייק, ותלחצו כמה מאות פעמים במשך השידור, וזה גם כן גורם לאלגוריתמים שלהם לעשות יותר רקע ופחות חסימה. אז בואו נראה גם אלה שנמצאים באתר הרגיל, תרשמו בפיסטוק אתר מפתח הגאולה ותראו את השידור שם, פשוט יותר קל, גם אני יכול לראות את התגובות שלכם. זה דבר חשוב לעשות את השיתופים, כי זה מביא את שעוד מישהו ידע מה הולך לקרות איתכם, מה הולך להיות איתנו בזמן הקרוב. הקרוב ממש. עכשיו התחלתי להגיד קודם, אנשים, אתה רואה את התרדמת שלהם, אתה רואה את החוסר, או נקרא אפתיות, או את חוסר עניין במה שנעשה איתם, בשרשרת חוקים שנוצרת בעקבות אותה מלחמה. וגם כותבים לך פיקוד העורף, אתה רואה, בוא ניקח רגע את התמונה המרחבית, 200 אלף איש מפונים מהבתים שלהם. זאת אומרת, מפוצצים את כל המוקשים שהגנו על רמת הגולן. זאת אומרת, שאם רוצה לבוא כוח זר ליישובים של רמת הגולן, היו שם שדות מוקשים ענקיים, מי שמכיר את רמת הגולן, כל האזור ההררי, העוטף אותו, היה ממוקש. אתה רואה שם גדרות, זהירות מוקשים. ופתאום במשך החודש האחרון, מפוצצים בלי לתת לך הסבר את כל המוקשים, זאת אומרת לתת לאויב להגיע אליך הביתה בקלות, ככה זה נראה. עכשיו, זה צריך לעורר שאלה, הרי מי, הנה כרמל הרפואה שלמה, מתפללים עלייך שתחלימי ושהשם ישמור אותך. ולכל החולות, החולים, מי שצריך רפואה שלמה, שהשם יברך אותו, ניתן לו רפואה שלמה. אז אתה רואה שכל המקומות הם לא משקרים, הם אומרים לך את האמת. אתה נמצא במצב מלחמה הכי מוזרה שיכולת להבין. עזה זה לא ארץ, זה לא איראן, זה כולה עיר מגעילה ומסריחה מבחינת העיר, אבל המקום הוא יפהפה, המקום הגיאוגרפי, הים היפה שם שדות והאדמה הפוריה שעוטפת את עזה בצד היותר מזרחי שלה. ואתה מצוי במלחמת שוטים, שוטים כאילו של טיפשים. להילחם בעיר לא צריך שאף חייל ייהרג. סוגרים את החשמל, סוגרים את המים, סוגרים את הדלק, וכולם מרימים ידיים עם דגל לבן, עם התחתונים, אומרים לכם, הדגל נכנעים, בלי שחייל אחד נפגע. פה מדובר על אחוז ניכר מהצבא הסדיר והמילואים, שנשרק, נהרג, ולא רוצה אחר כך להילחם. זאת אומרת, אנחנו בכוונה מותשים, אומרים לך, גם סופרים לך את הימים, היום המאה השישים למלחמה, איזה מלחמה? בעיר נלחמים? בכמה דפוקים שיושבים שם בצולפים בחיילים? עכשיו, מי שעיניו בראשו, וגם החיילים, אני לא קולט איך הם לא מפנימים, איך הם לא מפנימים את הסיפור הזה שטובחים בהם. זה טבח, כי האמונה העיוורת זה בדיוק כמו אותה אמונה עיוורת
תסתכלו, מה הייתה הכותרת של הזריקות? אנחנו מנצחים, אנחנו מזריקים. מי, ואני אומר לאור אירינה שקט שמקשיבה, תפסיקי להשתמש בלוגויים שלהם. אני רואה כל פעם מפרסת אותו, אנחנו ננצח. מי ינצח? את מי תנצחו? אתם לא מבינים שזה חלק מהסיסמה הקוסמית המאפנטת, יחד עם הסמל? אנחנו לא מנצחים אף אחד, אנחנו מפסידים, זה מלחמה עקובה מדם, שלא רק שמתים בה, ומתים לא רק עם דם שאנשים נהרגים וקוברים אותם, יש מתים בנפש. אנשים שמתים מאלם קרב, אנשים שרואים את החברים שלהם שאף להם הראש והידיים והכבד, מי שלא ראה את הדבר הזה לא מבין שאי אפשר לחיות עם זה. והנה, היו פה, יש לנו אישה שמגיעה כל פעם להר ציון, והיא, הבן שלה, שחזר מהמילואים, שם חזר אלום קרב כמובן, ואמר, ובא לאמא שלו, את לא הולכת להר ציון, את לא עולה מלחמות, זה, הוא כולו ברעדה וחית, תבינו, הם גמרו את האנשים ששם, כל יום ששם אנשים נמצאים, ופתאום יושבים, פתאום חוטפים RPG. זה דברים, זה לא אמריקה או רוסיה, אתם לא שמתם לב, תשימו לב, אין לי פה את היכולת האולפנית להראות לכם, אבל תיכנסו, אני אעלה את זה מחר, שפה בעיתונות המקומית כתבו שבבחירות האחרונות, אחרי הבחירות האחרונות, זאת אומרת, הביוב כבר לא ינהל את מדיניות החוץ של ישראל, אני יכול להראות לכם איך זה כתוב. אני לא יודע אם אפשר לראות את זה בטלפון, אבל אני אנסה להעלות את זה, רק בשביל שתבינו על מה אני מדבר. בעזרת השם, השם ייתן לנו, תראו רגע, זה לאור היום. רגע. תראו, ראש עיתון מעריב, ראש הממשלה הבא של ישראל לא ינהל את מדיניות החוץ הלאומית. פשוט, תראו, הנה כתבה, רואים אותה? צריכים לראות אותה? אני אקריא לכם מה כתוב בה. ראש הממשלה הבא של ישראל לא ינהל את מדיניות החוץ הלאומית, זאת אומרת, החוץ אומר כל מה שקשור לפנים. הממשלה הבאה, כל ממשלה שתקום, אחרי מערכת הבחירות, זאת אומרת, לפני 3 שנים, או 2 שנים, לא תנהל מדיניות החוץ הביטחון של ישראל. את זה יעשה עבורם העולם בהובלת הבידי ביידן. ואז אומרים לך, תזכור את לקראת הבחירות, לאחר שתספר האחרונות על התפות הכפולות, לאחר שהסתרו משחקי הכוח על צביונה של הממשלה הבאה, ולאחר שיחותי המעון בבלפור. הם אומרים לך את הכל בגלוי. נתעורר לחיים האמיתיים. גם הממשלה הבאה, איזו שלא תהיה, תקשיבו טוב, ביבי אין, ביבי אאוט, לא תנהל אקסקלוסיבית את מדיניות החוץ, ותקשיבו טוב, והביטחון של מדינת ישראל. אם זה, אני פרסמתי את זה בזמנו, הרבה פעמים, אם זה לא הדליק לאנשים, או זה עיתונות, זה לא עיתונות שמטעם הממסד, ותקשיבו טוב, והם אומרים לכם מה שהולך לקרות. הממשלה הבאה תוכל למרר לעצמה ולאזרחי את החיים במדינה פנימה, או להטיב איתם. היא תוכל לגנוב לעצמה כמה פירורי תהילה וכוח, או להבין שהיא אמורה לשרת ולא לרדות. יש עניין אחד שהוא מחוץ לשליטתה. היא לא תנהל את קטטת הדמים בינינו לבין לבנון. סוריה, איראן, עזה והגדה, זהו. זה גדול על כל ממשלה שתיבחר, מי שינהל את סוגיות החוץ והביטחון של ישראל, יהיה העולם, בהובלת הנשיא ג'ו בידן. בעולם הזה, חרב מגרעותיו, יש מנגנון שעושה מאמץ לנהל את ענייני החברה. עכשיו תבינו, יש פה עמודים שלמים, שמה התכלית והתמצית שלהם, אומרת דבר אחד, שאנחנו נהיינו כוכב עולם, בדגל של האילומינטי. מי שלא שם לב להפיכה הצבאית שקורית פה בישראל, מי שלא שם לב איך הבלפור ואיך לקחו אחד שהיה הרמטכ"ל המחמוד ברח, שהוא גם הוביל את ישראל לצרות צרועות,
אבל בגלל שהוא אילומינט ששליח שלהם, שימו לב, קודם כל היו צריכים לתת לו כוח אדיר ביד כלכלי, כי כל מה שאני אומר לכם כל פעם, אם אתם רוצים להילחם איתם זה כסף. אם מי שיש לו כסף יכול להילחם איתם. עכשיו, מכיוון שרוב האנשים שיש להם כסף הם מהצד שלהם, ואלה שיש להם כסף ועדיין לא בצד שלהם לא רוצים להסתבר, ואלה שיש ודווקא אלה, זאת אומרת, אני אמרתי לכם, הרי יש לכם 2,000 איש, 3,000 איש שצופים, שיודעים, ששמעו. זאת אומרת, לא יכולתם להוציא מעשר של שנה, כל אחד 1,000-2,000 שקל בחודש. יכולתם. אם הייתם, אז אנחנו היינו אימפריה שיכולה להילחם בהם, עם ערוץ שידור, עם אולפנים, עם פרסומות, בלי לפחד מאף אחד. אבל אין זכויות, אין זכויות. מה אני אעשה? אתם יודעים, אפרופו תרומות, אני אגיד לכם משהו שכנראה הולך להיות פה בזמן הקרוב. כשאני מבקש ממכם לתרום, אני אישית יודע שעוד רגע הכסף לא ישווה אגורה. זאת אומרת, אני רוצה רק לזכות אתכם. למה? כי ברגע שהיום הכסף נחשב כביכול, וכשהיום אתה תורם, יש לך עכשיו בפורים 4 תרומות שהן מצווה הלכתית לקיימה. 4 תרומות. ויש לך, זאת אומרת, יש לך הבטחה של בורא, קודם אומר לך, תראה, ציון במשפט תיפדה ושוויה בצדקה. מה זה שוויה? אתה נמצא תחת עכשיו שווי. אם אתה רוצה לצאת מהשווי הזה, אתה חייב לתת צדקה. צדקה, תחשוב רגע. עכשיו, העניין הוא שהצדקה, קודם כל יש דבר שמאסר את או אתם מקבלים ביטוח לאומי. ביטוח לאומי, כמה? 5,000? משכורת מינימום? 5,600? 4,000? 3,000? אתה מקבץ לדבות, אתה לא מקבל אפילו ביטוח, מקבץ, יש לך קופה, מביא 100 שקל. 10 שקלים, מאסר להשם. אז אני אומר, רגע, זה חובה, היא חובה לא הלכתית, היא חובה מהתורה. אתם היו מביאים לבית המקדש מעשרות, כיוון שאין בית מקדש. תביאו אותם מעשרות, למה שמציל קודם כל לכם את החיים, לאחים שלכם. אני יודע שנגיד אני אסוף עכשיו 100 מיליון, בעזרת השם. כרגע, רק כרגע זה שווה. מחר זה לא שווה אגורה, אבל בשמיים זה שווה כל אגורה שנתת פי אין ספור מספרים. למה? כי הקדוש ברוך הוא מנסה אותך. איך אמרנו ניסי ניסים? הוא רוצה לראות, הוא אומר, כל איש אשר ידבנו ליבו. זאת אומרת, יש לך לב אחד רע ואחד טוב. זאת אומרת, מי שולט אצלך? הוא רוצה לראות מי אשר ידבנו ליבו. זאת אומרת, הוא רוצה לראות אם הלב הרע שלך, אתה שולח חי שקלים, או שאתה לא שולח בכלל, שזה רוב האנשים פה, ומה שנותנים. אז זה מעשרות. אתם יודעים מה זה היה עושה לכם? קודם כל בשמיים חותם את טאבו להתאשר, להתאשר. אחד, שתיים. הדבר השני, יש חובה של מחצית השקל. מחצית השקל, מי שלא נותן אותה, מסכן את חייו בצורה שהוא לא יכול להבין עד כמה. כי זה מהתורה, זה מאורייתא, זה לא סיפורים ולא סגולות. מחצית השקל, נולד לך תינוק, תן עליו מחצית השקל. כל הפרשה שנקראת פיקודי, שהיא פרשה לפני הגאולה, לפני פורים, מדברת על השקלים. תכף אנחנו נעבור על הפרשה, שתבינו שלא סתם התורה מדברת על שקלים, אבל הוא אומר לכם, תקדימו שקלכם לשקליו. יש בשמיים בכל תאריך, בכל זמן, שלמשל עכשיו אדר ב', לפני 2,200-300 שנה היה אחשוורוש שולט, היה אמן, היה מרדכי, הייתה אסתר, היו עם ישראל שהיו. אותו רגע בשמיים, על אותו נקודות של זמן, במשך תחילת החודש עד פסח, זה אותו זמן בדיוק, גם מה שהיה במצרים ומה שהיה בפורים, הכל מצטלב ביחד. ראש חודש אדר ב' הוא חודש שמחוץ למזל, הוא החודש ה-13.
דיברנו על זה שאמר שבעולם הם כל כך רועדים מהחודש ה-13, שהם בכלל ביטלו את המספר. אתה תלך ברחובות, באיזה ארץ שאתה רוצה באירופה, אתה תראה דירה, בניין מספר 9, 11, 15, אין 13. איפה נעלם ה-13? אומרים שזה לא מביא להם מזל, גורל. אתה עולה במעליות, 100 קומות, 50 קומות, אתה בא ללחוץ 13, אין 13. יש 12 א' או 12 או משהו כזה. אין 13, הם לא מעיזים לרשום את המספר 13. 13 זה המספר המזל של ישראל, ועכשיו, בחודש הזה, הוא המספר המזל של כולנו. מספר 13 זה החודש ה-13. הרי כתוב שיש גלגל המזלות. ובגלגל המזלות, מי שמכיר את מפת הכוכבים, יש רק 12 מזלות. לא, אין 13. זאת אומרת, המזל ה-13 הוא מעל המזל. זאת אומרת, הוא לא, אין בו מזל. אין בו גורל. הכל בו משתנה מרגע לרגע. כשאמרתי לאנשים לעלות, אני יודע שהולכת לפרוץ פה מלחמה עקובה מדם, ומי שחושב לרגע שזה בצפון או בדרום, שישכח מזה. כל מטר בישראל מטווח, וכל מטר בישראל עומד לחטוף. חס וחלילה, אבל זאת התוכנית. ועכשיו, עכשיו, לא בעוד 100 שנה, במהלך הזה של הימים בזמן הקרוב ממש. אמן ולא יקרה כלום, ואמן שאני מדבר שטויות. ואמן ואמן ואמן. ואמן שהמפגש בהר ציון בסעודה אצל דוד המלך מתקע או ביטלה, כמה שזה נשמע לכם כאילו אבסטרקטי, שלא יכול להיות, סעודה של כמה אנשים שהתקבצו, 100-200 מי שעלו, זה כאילו לא יכול להיות שזה ישנה את המצב בכל העולם. אבל מי שיש לו שכל פותח רגע ברכת המזון שכל מי שאוכל כל יום חייב לברך, גם בברכה הקצרה וגם בארוכה. ואז הוא תמיד קורא על הר ציון. זאת אומרת, אתה קורא על הר ציון, אתה פותח תהילים, אין כמעט פרק שלא מוזכר ציון. ואם אתה מבין את העומקים של הר ציון, שכתוב שבגאולה ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו, אז אתה מבין שהמקום הזה יש לו כוח. עכשיו, מי זה המושיעים? לא כתוב מי הם ומה הם. יכול להיות גברת בת שבע, לא גברת, אסור להגיד את המילה גברת, הצדיקות, לא משנה מי, או כל אחד שעלתה ועולה, ואת יכולה להשפיע, יכולים להשפיע את כל המזל והמערך בשמיים, מכיוון שבחודש ה-13 אין מזל. זאת אומרת, מה שתעשה, וזה מה שקרה בפורים, כאילו שבעצם הזיז, הקדוש ברוך הוא הוסיף עוד חודש, ואז כל הגורל, הרי איך, מה זה בכלל הטלת הפור? למה זה נקרא פורים? יש הרבה הסברים למה זה נקרא פורים, אבל בואו נלך בהסבר היותר מורכב שממנו אפשר להבין. קודם כל, כשאנחנו מדברים על המן, אז כדאי שתדעו, המן האגגי הוא בעצם הגג, הוא מלך המלך, וגם הוא מלך המלך. מי זה אותו המן? המן שולט ב-127 מדינות, כי הוא המשנה למלך אחשוורוש. זאת אומרת, ועכשיו הוא, לפי המדרש, או לפי מה שאנחנו יודעים, בכל ארץ היו לו מעל 1,000 בנים, 1,000 בנים, תקשיבו טוב. וכל אחד מהם הוא שם בארץ אחרת, בממשלה, או כל אחד ואחת מהם, שם בממשלות שם, היו לו הרבה מאוד נשים, בכל ארץ, ושם הוא היה מביא את הילדים. גם מלך הגג חי רק יום אחד אחרי שהוא נתפס על ידי שאול והעם, אבל בלילה הזה הוא הצליח להביא את המן, זאת אומרת, את השורש שהביא את המן. זאת אומרת שהסיפור פה על המן זה לא כמו שחושבים שזה נמצא בציורים של הילדים, איזה אחד רשע. זאת אומרת, הוא בטח שהוא רשע מרושע, אבל לא בצורה שהוא זה. קודם כל הוא היה גאון. הוא היה משנה, בשביל להיות משנה למלך, לשלוט על 127 מדינות, אתה צריך להבין שזה כוח עצום ביותר. זאת אומרת, משנה למלך, אתה יודע, זה הסגן שלו. זאת אומרת, שהוא שולט יחד איתו, הוא גם הנאמן בביתו. והדבר היחידי שיכול להכריע את הכף, זה האישה של המלך. הייתה קודם ושתי, ואחרי זה אסתר, ולא סתם המגילה מתחילה, בעצם בעיצומה מתחילה באותו משתה ובאותם אנשים, ואיך העסק הזה מתנהל. ובסוף, בסופו של תהליך,
אותה אסתר היא שבעצם מביאה למפלתו של המשנה למלך עם הכבוד הגדול שלו, שאומר לו, תשמעת כאן, כאילו באת לקחת פה גם את האישה, זאת אומרת, לא מספיק אתה פה שולט. אז אמן, אז הכל סידר הבורא, זה סיפור מצויר כזה, סיפור שהוא נראה ארצי, שהקדוש ברוך הוא לא מכחל בול בשמותיו, אלא ברמזים, זאת אומרת, שאנחנו אומרים, בלילה ההוא נדדה שנת המלך, איפה שכתוב המלך, מדובר על בורא עולם בעומק. עכשיו, הסיפור שנעשה כאן בארץ, נעשה גם למעלה בשמיים. עכשיו, מה הסיפור? העניין הוא שבעצם יש סנגור, יש מקטגור, שמקטרג, ופה בצד הארצי, מה שקורה בשמיים, זאת אומרת, יש מאזן העבירות, ומאזן יארג ובל יעבור, ומאזן מצבו המדרדר הרוחני של עם ישראל. וגם כרגע אנחנו נמצאים באותו מצב בדיוק. ולכן גם הגזרות שאנחנו חווים על אותו מצב של עם הישן. כתוב ישנו עם, ישנו עם זה עם שישן. ישן ממה? הוא ישן מהמצוות. הוא ישן מהכרת ערך עצמו. הוא ישן מכל מה שבעצם יכול היה להוביל אותו להיות מלכות עולמים. והעם הזה נמצא ויושב כביכול לבטח בארצו, ואומר ומצעיר בכל חור שיש לו את הצבא חזק בעולם, צבא קטן וחכם, וכל רק העין הרע שהוא מכניס לעצמו, וכל אבל אבלים שהוא כותב של כוחי ועוצם ידי, וכולם ישנים ומבלים לבטח בין דובאי לבתי המשתאות, בין סעודיה לאמריקה לטורקיה, ובככה לאט לאט הם חותכים את הענף שהם יושבים עליו, ובעצם מאבדים את הקוד המלכותי הפנימי שהופך אותם מיעקב לישראל. זאת אומרת, ישראל זה מלשון גם שררה. זה בעצם מי שמגיע למלכות, הוא חייב לנהוג כמו מלך. הוא לא יכול לנהוג כאדם שוטה. ואם אתה סומך על צדיקי למד, ואם אתה סומך על בית חולים שביבה, ואם אתה חולם על משרד המחלות שיציל אותך כשתחלה, אז אתה מורד בבורא עולם. למה אתה מורד? למה את מורדת? אני רק מבקש מאלה שנמצאים באפיק הזה של החיים עיקר, תעברו למפתח הגאולה, ככה אני גם אראה את התגובות שלכם, וגם אתם תראו ותשמעו יותר טוב מאשר שומעים כאן. כי אני משדר בשתי מוקדים. עכשיו תראו. הדברים, מבחינת איכן שהם עומדים, אני חוזר רגע לפור, בפורים, שהרי אמן, אם הוא מלך שמולך על כל העולם, זאת אומרת, הוא חייב לדעת, כמו שהיום הם יודעים, איך פועל הכישוף. לא תוכל להחזיק עולם בלי להיות מחשף על, לא תוכל. זאת אומרת, זה לא מסתדר עם הרי בהרבה מקומות כמו הודו, סין, יפן, ריבושו לביקוש, אלה כולם יודעים את מערכות הכישוף. זה שפה מסתירים אותם, ואנשים לא רוצים לדעת שזה קיים, זה כבר בעיה אחרת. אבל זה בהחלט קיים. עכשיו, כשאנחנו רוצים רגע להבין על מי הוא אותו אמן ואיפה זה נמצא היום, אז אותו אמן, אמרנו, כמובן שהכל נמצא בתוך האותיות של שמו. איפה אתה מוצא אותו היום? אתה מוצא אותו בזה שאורגים לך את החיילים, אורגים, אונסים, שוחטים לך את אחיך, בניך, ילדיך, קרוביך, בני עמך. ומתוך כל זה אתה רואה בנייה משוגע ממראה עיניך. ואז מסתבר לך שאמרים לך, בגדו בי, בגדו בי. מה זה בגדו בך?
העולם הזה הוא בגידה. אתם יודעים שהאותיות שמתחילות א', ב', ג', ד', א', וכן הלאה. בואו נוריד רגע את האלף ואת ה-A, שזה שתי שמות של הבורא עצמו. מה יצא לנו? האותיות בשורש בגד. בגידה, נכון? בגד שאתה לובש. הוא גם שורש בגידה. אז מי בגד במי? הבגידה הראשונה היא הבגידה שלנו בבורא עולם. למה אנחנו בוגדים בבורא עולם? כי אנחנו נותנים כוחות, רואים, אין מלך בלי עם. אין מלך ש... זאת אומרת, אם אתה רוצה שבורא עולם יהיה המלך, אתה צריך להמליך אותו. הוא מאוד צנוע, הוא לא רוצה להגיד, שמה, אני המלך. אני פה בראתי את הכל, אני עשיתי אותך, אני דואג לך, אני עושה לך הכל. הוא לא רוצה שזה יבוא ככה. הוא רוצה שזה יבוא מתוך שאתה תחקור, תלמד, תאגה בו יומם ולילה, תבין מי זה הבורא, תגיד לו, נעים מאוד, עכשיו הכרתי את אבא שלי האמיתי, ואני רוצה לחזור הביתה. רוצה לחזור לאבא האמיתי שלי. כי בשלב הזה, אני נמצא בשלב שנקרא, יש לי אבא, ואני בבית ג' ד', אני בוגד. זאת אומרת, הבגידה באבא הרוחני שלנו, היא בעצם הכל, זאת אומרת שהכל מונח בצד, ומי שבוגד, אז גם כנראה בוגדים בו, כי זה סוג של קשר בלתי הפיך, קשר ישיר, שאם אתה בוגד, בוגדים בך. זאת אומרת, מה זה מתרחקים ממך? בוא נשתמש מילים יותר יפות. עכשיו, שנבין רגע יותר את המערכת. אנחנו אומרים, אין מלך בלי עם. כמו שאמרנו, אם אין מלך בלי עם, אז אתה ממליך אותו, שואל איך ממליכים אותו. עכשיו תראו, אנחנו קבענו שיש בתי מקדש מעט, אל בתי מקדש מעט זה בשקרה בתי כנסיות, או מקומות קדושים. עכשיו, אנחנו מנהלים שם טקס די פגני, זאת אומרת, באים, עושים תפילה כמצוות אנשים מלומדה, ולא נכנסים באמת למהות של התפילה עצמה. הרי אני הולך, נגיד, פה, אתה, איפה שאני נמצא לפעמים, אני מוצא מעניינים, כי לפעמים אנחנו הולכים לישון בשעות מאוד מאוד מאוחרות, בגלל השיעורים המאוחרים. וקמים יחסית מאוחר, ואז חייבים למצוא מניין של אחרי 8-9, וזה קצת קשה. ואז אתה בא לבית כנסת כזה, ואתה שומע איך אנשים מתפללים. אתה לא מספיק להגיד, שמע ישראל, הוא כבר נמצא בתוך אמצע 18. זאת אומרת, החזנים אומרים שהיום השטן יש לו שלושה רגליים, שהראשון בהם הוא החזנים. ובשביל להגיע למצב הזה שאתה לא יכול לתקשר עם מלך מלכי המלכים, למה? כי יש לך חוסר מישהו שמעביר את התפילה. זאת אומרת שנקרא החזן, או האיש שמעלה את התפילה. היום, אני אומר את זה בהלצה, אני קורא לזה, אני המצאתי את זה כאילו תפילת השנדלירים. זאת אומרת, התפילה של כל אלה בבתי כנסיות מגיעה בקושי לשנדליר של בית הכנסת. שנדליר זה המנורה עם המלא נצנצים וזכוכיות וקריסטלים. זאת אומרת, התפילה לא עולה לרקייה ולכיסא הכבוד. היא נעצרת שם, כי תגיד, אתה בא למלך, אתה לא... אתה... איך אתה בא למלך? כשאתה תלך, יזמינו אותך לבית משפט פה, או לאיזשהו מקום, אתה תגיד לו, כבודו וכבודך וכבודך, וכל... איך אתה מעז לבוא להיכלו, לחצרו של בורא עולם, בלי חיל ורעדה? כי... אם אתה רוצה באמת שיהיה לך להמליך את המלך, אתה קודם כל צריך להתייחס אליו ככזה. ואם אתה בא למקום קדוש, אתה קודם כל משתחווה, לוקח חול ומנשק אותו. אומר, מה יפו מעשיך השם? כל דבר שאתה רואה יפה בבריאה, אתה מעלל ומשבח, אתה אומר, כי הבורא נמצא בכל מקום, והוא קודם כל נמצא בתוכך ובתוכך. זאת אומרת שאת או אתה מעללים אותו,
אז הוא בתוכך, אז אתה מוציא מהפה החוצה, או אפילו בתוך הפה פנימה, אתה מעלל את המלך שנמצא בתוכך. אתה רק צריך להוציא אותו החוצה. אז ברוך אתה, אדון המלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אני אומר לחיים ובכלל, הקדוש ברוך הוא הרי מאס בתפילתם. הוא מאס ורצה לזעזע אותם. אז הוא הוציא אותם לפני שנתיים, הוציא את כולם מבתי כנסת, שכחתם? בכוח. אם כבר הם באו, באו ממוסכים, פורים כל השנה. אז עכשיו, אז באמת למה ללכת? אז באמת במניינים כאלה עדיף להתפלל ביחיד, למרות שביחיד אין לך את אפקט העשרה שמצריכים להגיד קדיש. זאת אומרת, והקדיש הוא הסוג של האנטר של התפילה. מה שנקרא, כשאתה רוצה לכתוב מכתב ואתה רוצה לשגר אותו, אתה לוחץ אנטר, זה מה שעושה הקדיש בתפילה. זאת אומרת, אם אתה עכשיו קורא תפילה ביחיד, אז היא תפילה טובה ואישית, אבל לא בטוח שהיא עושה את הפעולה, כי השם קבע שלשגר אותה את התפילה, אתה חייב את הקדיש, את האמן. כי עצם שאתה אומר אמן, כל אחד שאומר אמן, הוא בורא מלאך, ובריאת מלאך שיש לו תפקיד, התפקיד שלו להעלות את התפילה. ואם עשרה אומרים את זה, אז עשרה מלאכים, וכשהם אומרים יש מרבה מברך, אז בשמיים התדר הוא עצום, ולכן עדיין כדאי להתפלל במניין בשלב הזה. עכשיו, אבל זה לא הקטע, הקטע הוא שדיברנו על פורים, ולמה בעצם העם יורד למקומות נידחים, ובעצם מאבד את הזהות שלו כעם, זה מה שקורה לכולנו כיום. זאת אומרת, אם אתה לוקח היום את הכביכול, אנשים יושבים לבטח, יש להם כלכלה, יש להם בורסה, יש להם מגדלים שצצים כל יום, אתם רואים בנייה בלי סוף, אתם רואים מכוניות חדשות בכל מקום, אתם מגיעים לקדמה, אתה מדבר לדלת, היא נפתחת, אתה מדבר לשלט, אתה מדבר לאור, מקיש, ואתה כביכול חי חיי רווחה, שהם, לא אצל כולם כמובן, אבל אצל אלה שהגיעו למעמד הביניים, זאת אומרת שעובדים במוסד ציבורי, או חיים במוסדות כאלה, מוסד מלשון סדום, זאת אומרת, אז הם מגיעים למנוחה והנחלה שהם חושבים שהם מגיעים אליה כאן בארץ ישראל ובמנידת ישראל. האמונה העיוורת בממשל, במנידה, במוסדות שלה, במוסדות הרפואה, מוסדות הביטחון, ההתנדבות הכפויה הזאת של לשרת בצבא, היא בעצם חלק מקוטביות שנוצרת בין כמה מנגנונים בתוך העם עצמו, שחלק רואים את הצרה ממשמשת ובאה, חלק טוב להם המצב ולא רוצים לשנות אותו, והחלק הנוסף הוא בעצם החלק שלו החליט לאיזה זהות, במה להזדהות, עם מי להזדהות, ולמי ולמה הוא שייך. ראו את העובדה הפשוטה, במשך כל הזמן הזה, מראים לכם כתבות, מתוך עצמם. אתה לא צריך להיות חכם גדול בשביל להבין שמישהו פה עובד עליך. אבל אם אתה מסכים ולא מוחה, את העבודה בעיניים הזאת. אתה הרי רואה, קודם כל, אני אתן לכם כמה דברים שאתם מתוכם יכולים להקיש בשנייה ולהבין כמה עובדים על כולם. המלחמה הייתה, זה לא מלחמה, כי זה לא הייתה אז מלחמה, הייתה שחיטה. השחיטה של בני ובנות ישראל הייתה בבוקר שמחת תורה. מי שיזם אותה, שיתף איתה פעולה, זה ראשי הצבא שהיו בנופש באילת, כאילו זה בהקצנה, לא הקצנה של קצה הסיפור,
אלא הקצנה שלך שתוכל להבין גם כשהעניין קיצוני שעובדים עליך ועושים עליך פיפי ואתה אומר יורד גשם. בעברית משתינים עליך. עכשיו, וזה מה שקורה. זאת אומרת, אנשים, עכשיו, ואתה רואה, זה כמו היה שהיה בחר תרונה. אתה רואה שהם משקרים אותך. אתה רואה שאף אחד לא מת. אומר לך, תשמע, אנשים מתים, אבל לא, תראה לי, אף אחד לא מת. מי מת? אלה שיזריקו להם. מי חולה? אלה שיזריקו להם. אז זאת אומרת, אתה לא רואה את הקשר בין הזרקייה לבין החיים שלך? זאת אומרת, אז מה אתה לא מבין? ממתי ממשל קופה את עצמו שאתה תזריק לעצמך? ממתי אתה כל כך מעניין את הממשל? וכשאתה מביא הוכחות שבעצם המשרד הממשלתי המהולל הזה מוציא מכרז, אנחנו פרסמנו את זה, הדבר הראשון להוכיח שאני צודק, אז רק על כל 10 שראו אחד השתכנע. ומה היה כתוב במסמך? היה כתוב ככה, משרד הרכש הממשלתי מזמין מכרז למיליונים של מיליונים בודקי מטושי COVID-19, שזה פורסם בשלוש שנים או שנתיים, באוקטובר 2018, פורסם המכרז. ומי הזוכה? אני גם מבין מי הזוכה. אח של קיביני בנט. זאת אומרת, רגע, מי זה בנט? מי זה אח שלו? איך ידעת בשנת 2018, שנתיים לפני, להזמין עשרות מיליונים של מטושים COVID-19? אז רגע, ואתה רואה, הראינו סימולציה שבלעם הזגג מכריז על פנדמיק ועל הסבתא שלו, על מגפה. זאת אומרת, אתה רואה בסרטים, אני העליתי סרט שצולם 15 שנה לפני של האחים סימפסון, שמשפחת סימפסון, שהיא מראה בדיוק איך הולכת להיות המגפה, איפה היא מתפרצת. כמובן שזה בהומור בסרט מצויר, אבל אין הומור בסרט מצויר. סרט מצויר, מי שמבין בציור, זה גאונות. זה לא סתם שלייצר סרט מצויר, אתה חייב את כל האלמנטים שיש בחיים, כולל צל, כולל תאורה, כולל תגובה, כולל חיוך, כולל ניואנסים, כולל דקויות שזה מדמה מציאות. צבעים, איזה צבעים כובשים את העין, וזה בכלל לא סדרה לילדים, אלא סדרה למבוגרים. ושם אתה רואה שהולכת להיות מגפה עולמית. באמצעות אחד שהתעטש בתוך חבילת דואר, ובעצם ההתעטשות שלו. עכשיו, ואנשים אוכלים את השטויות האלה. זאת אומרת, כל ההוכחות, רופאים, אנחנו הזמנו רופא לשידור, שיבוא ויספר מה קורה במחלקות. מצאו אותו מת בחורשה. הזמנו עוד שני רופאים, בזמנו שאומר, הזמנו, כשעשינו את כל העניין הזה של להפיץ, אני הפצנו המון סרטים ללא השם שלנו, וגם, לא משנה כרגע. בקיצור, בשביל להציל את האנשים, אספנו כמות אדירה של הוכחות, שזה מגפה מתוכננת, שזה בכלל לא מגפה, אלא רצח עם מתוכנן, שהוא חלק מחיסול אוכלוסייה, שמנצח עליו אום שמום הבורג הזה ולזה, ומשרד המחלות כפוף אליו. עכשיו, ואז אומרים לאנשים, לפחות תחכו, מה אתם ממהרים להזריק לעצמכם כשהם אומרים לכם שזה פטי וסיסון? מי זה פטי וסיסון? זה ברור שכל מקום שיש בו סמך ומם, זה שייך לשטן. אבל השטן היום הוא מעודן, הוא חלק מהתקשורת, הוא לא בא לך באיזה משהו מפחיד, כמו שאתה חושב בסרטים מפחידים. הוא נמצא גם בתוכך וגם לידך.
תראה, יש לך בסימפסון, יש לך את העניין של מייסון, הם קוראים לעצמם מייסונים, אם אתה כבר נגעת בזה. המייסונים אלה האילומינטים, זה השם שלהם, בעצם מייסונים. אבל לא נכנס לזה כרגע. אל תיתן להם כוח שאין להם. ואז העניין הוא של, של שכל ההוכחות מראים לך שמישהו פה עובד עליך. אבל מה קורה? אתה מוצא את עצמך פתאום במיעוט. המיעוט, ואתה גם, זאת אומרת, אתה מוערך על ידי אלה שמבינים שאתה מציל להם את החיים. גם לא מוערך בצורה, כי אחרי שהם ניצלו להם החיים, נתנו לך בעיטה ועזבו. זאת אומרת, אם היו עולים להר ציון אלפים בהתחלה, זה יצטמצם למאות, ואחרי זה יצטמצם לעשור. זאת אומרת, והרבה נעלמו. אם הייתם רואים כמה אנשים, יש לי פה רשימות, שהיו באים, הם חשבו שהמגפה נגמרה, הם יכולים ללכת. אין צורך בך. הצלת לנו את החיים, לא מגיע לך כלום על זה. איך תרוויח את המצווה שלך? ועזוב אותנו בשקט. אם יחזור, נחזור אליך. זה בערך מה שקרה פה. זה קורה גם עכשיו. זאת אומרת, אנשים לא שומרים על רצף... על רצף נאמנות, או על רצף, אפילו שאתה מבקש מהם תרומות, אתה מבקש מהם עזרה, בודדים, יד אחת, שתי ידיים, שלוש ידיים, זהו. איפה כולם? אז אומרת, אתה נותן את הנשמה, נותן את ה... ואתה אומר, תשמע, בואו, אני רוצה להציל אתכם. אני לא יכול לענות לך כאן על השאלה הזאת לחיים היקר. כי קודם כל שתדע, שלמה המלך ניסה גם הוא להילחם בדרך הזאת. שהיה חכם באדם ושלט בתחתונים ובעליונים. שלמה המלך הייתה לו טבעת מיוחדת שהייתה מכניעה. היה לו כוחות עצורים, היה מלך העולם, הוא בזמנו מלך בעולם כולו, בית המקדש נבנה, הוא הבן של דוד המלך, והוא ניסה באמצעות הכישופים שאתה מדבר עליהם, להציל את העולם ולשנות את מה שאפשר לשנות. מה שקרה, שהוא החכם ביותר בעולם, שתבין, שהשמדי מלך השדים, מלך הכישופים, השתלט עליו. זרק אותו פרסאות, זה כמו, זרק אותו מכאן לאפריקה. ושלמה המלך איבד את המלכות לתקופה קצרה. זאת אומרת שתבין שזאת לא, זה לא הפתרון, אם אתה מבין ששלמה המלך לא הצליח כנגד הכישוף. אז גם אנחנו, כי יסוד הכישוף משתמש בצד של הסיטרה, ולנו אסור לעשות כישוף לצערי. פולסא דנורא זה לא עושים על רבים, עושים את זה על אחד, יחיד. ועל היחיד זה בעצם, ומה הסיפור של הפולסא דנורא? סוג של כישוף בכללה, שמטילים, יש לזה טקס, אני לא אגיד אותו פה, מטילים כללה על פלוני. אומרים שעל יצחק רבין עשו את זה. ככה אומרים יודעי דבר. והטקס הזה שבו מעורבים כמה אנשים, ומשביעים גם כסוג של שינדלדים, שהם יארגו אותו, את אותו אובייקט, והם יתעלו ויקבלו על מה שהם עושים, מעמד, כוח, וכל מה שצריך לעזור להם. עכשיו, מה הסיכון בטקס הזה? שאם הוא לא יתפוס, כל העשרה או החמישה שישתתפו בו ימותו הם בעצמם. זאת אומרת, שלפני שאתה נכנס לסוג כזה של פולסא דנורא, תמיד שיש לך סיכון, סיכון חיים. כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה שיהודי יתעסק בזה.
ואתם רואים ששלמה המלך, שהוא, הקדוש ברוך הוא המליך אותו, לא מצליח. אז למה אתה חושב שאתה תצליח, שאנחנו נצליח? אז צריך, אז כנראה שזאת לא הדרך. אבל יש דרכים אחרות שכמובן לא נפרט אותם כאן בשידור. נשים אותם בצד כי השתיקה יפה להם, אל תשכח שאת השידור הזה מקשיבים ושומעים גם עיניים זרות ואוזניים זרות. בקיצור, הדברים האלה מבחינת הרעיון המרכזי שעומד מאחוריהם, שזה לא הפתרון, לא הפתרון באמצעים האלה של כישופים. גם חברי סנהדרין שידעו על בוריין את הכישופים, אסור היה להם להשתמש בכישופים. היו להם חובה לדעת. למה היה להם חובה לדעת? שלא יעשו עליהם כישוף. היו הרבה תנאים. יש את הסיפור על איך קראו לו, סיפרתי אותו פה באחד הסיפורים, על ההתקלות מול המחשפה של תנה שידע כישופים ונתקל במחשפה שראה איזו אישה שמנסה לקשף אותו. ומה שהוא עשה, היא שמה לו שתייה באיזה בית מרזח, והוא הסתכל בפנים, ראה שזה, המים האלה הופכים לאקרבים. שפך אותם על הרצפה, שתה, ואמר לה, אני עשיתי את שלך, אתה עשיתי את שלי, עכשיו אתה עשיתי את שלך. נתן לה לשתות, הפך אותה לחמור. כך הגמרא מספרת. ורחב עליה, עכשיו שתבינו, קודם כל הגמרא כותבת, זה הבורא כתב. ואם אתה יכול להבין רגע מתוך המוסר השכל שיוצא בתוך הסיפור הזה, רחב על החמור הזה, שכישף אותה שהייתה אישה מכשפה לפני דקה, הלך איתה לעיר, פגשה אותה שם בשוק, ראתה אותה חברתה, המכשפה האחרת, ראתה שהיא מחשושה, והחזירה אותה חזרה להיות אישה מאותה טון שהיא הייתה. זה לא הקטע של הסיפור, אלא האפשרויות שמשתמעות מהבנת הסיפור. אם אתה מבין שתנה יכול, שאתה מחשפה שצריך לקשף אותו, ואז הוא קשף אותה בעצמו, והפך אותה לחמור, אחר כך נתקל בחברתה, אז תבינו שהעולם הזה קיים, לא טוב להתעסק בו. הוא בא רק שתדע שהוא קיים. חברי סנהדרין, מי שרצה להיות, מה זה רצה? שהתקבל להיות סנהדרין מלבד החוכמה המופלגת שלו. חלק מהכישרונות שהוא היה חייב לדעת בהם, את כל סודות הכישוף. אחד, בגלל שלא יחשפו אותו. שתיים, בגלל שכשהוא יראה גויים שמגיעים וזה שזה לא ישתמשו בו באלמנט הכישוף. וכל מה שמשתמע מהדברים האלה, שבחוכמתו אסור לו להשתמש בכישוף, אבל מותר לו על ידי הידיעה להיזהר מהכישוף. אז פה למדנו את מה שלמדנו, על הקטע הבסיסי, על השאלה שהוא שאל, למה לא לעשות כך וכך. לכן אנחנו צריכים להבין שצריך רשות מאת הבורא לעשות את אותם דברים בשביל לשנות את המצב. עכשיו, בשביל שנהיה יותר בקיאים רגע במה שקורה היום, זאת אומרת, גם היום יש כישוף, גם היום הכישוף, סיפור עם הנחש והאיילה זה משהו אחר לגמרי. זה סיפור של מה שאתה עכשיו קראת, זה לא, דברים הם לא כפשוטם, הכל נרשם ברמזים. אל תשכח שאת הסיפורים שכתובים בתורה קוראים הגויים. הם לומדים את זה יותר מאיתנו, בשביל לדעת את התוכניות של הבורא דרך הנביאים, ואיך להכשיל, כביכול, יש להם רשות, הכל מאיתו יתברך, אין כוח שעובד נגדו. אבל במשחק הזה, זה כמו שעכשיו אתה עושה משחק, אתה מחלק עכשיו קבוצה צהובה, קבוצה ירוקה, ואתם תרוץ אחרי כדור לכאן, ואתם תרוץ אחרי כדור, יש כללים למשחק, ומי שמנצח זה מי שעושה את הכי הרבה סלים או כאלה. אז עכשיו, זאת אומרת, גם בשמיים יש סוג של משחק, שהכל כמובן יש לו מתכנן, בורא והכל, והוא קובע את הכללים. הוא אומר לו, תשמע, צחקו, אני בוחן אתכם.
את מי הוא בוחן? לא את זה שמחשף אותך, אלא אותך שלא נשמרת ונכנסת למערכת הכישוף הזו. איך זה קורה? כי אם יש לך שמירה של תפילין, אי אפשר לחשף אותך. אם יש לך ידיעה שאתה מרגיש, כל הדברים שאתה עושה, התהלית שאתה מתעטף בה, את צירוף המילים של תפינת 18, זאת אומרת, כתוב למנים ולמלשינים, תקווה יכולה, זאת אומרת, זה מילים שמגינות עליך, שאתה, זה לא סתם בזבזת עכשיו רבע שעה או חצי שעה ואתה צריך למהר, אתה צריך להיעט את התפילה שלך, כי היא תשמור אותך לכל היום, כי כל היום זה החיים שלך. זאת אומרת, אתה לא תחיה מהיום לעוד 100 שנה, וגם לא להיום לעוד שעתיים או לעוד דקה. כל מה שניתן לך באותו יום שנולדת, זה להגיע ללילה, ואם הגעת ללילה, והכל היה בסדר, אתה תגיד תודה לאל, ומחר יהיה יום חדש, ואין יום אחד דומה למשנהו, ואין יום אחד שיש בו איזה מקבילית. זאת אומרת, גם מחר זה עולם חדש, יום חדש, דקה חדשה, שמחה חדשה, חיים חדשים, רק שאתה נמצא תחת מצבת של זמן שמתאימה לזמן הזה, שבתוך הזמן הזה, זה בדיוק הזמן שהיה לפני 2,000 שנה, לפני 4,000 שנה, בזמן יציאת מצרים, שאתה מגיע לפסח. כל הזמנים האלה מקבילים, דומים בנפשות הפועלות בהם, שחזרו והתגלגלו, וגם הגזרות חוזרות ומתגלגלות. זאת אומרת, הגזרה של להשמיד את העם נמצאת ברגע הזה, ממש דנים בה בשמיים. אתם מבינים על מה אני מדבר? ברגע הזה, גזרת המן, דנים בה בשמיים. למה? כשהטיעון מתחיל, חס וחלילה, שישנו עם שישן, קיבל שנה שעברה 6 מיליון מוזרקים, שלא בטוח שהם יחיו את השנה הבאה. והרבה מתמוטטים וחולים ממנה. הורגים לך את החיילים מול העיניים, והם לא, אתה לא עושה כלום. מפנים 200,000 איש מהבתים בלי מלחמה. מורידים את המוקשים ברמת הגולן, מביאים לך, מראים לך איך רוצחים אותך, ולא עושים כלום, ואיך ראשי הצבא שלך לא שוכחים לחזור לבלפור ומלפור ולעשות הפגנות נגדך. אתם הולכים אנשים מניחים תפילים בכיכר דיזינגוף, רוצים יום כיפור, עושים להם את התפילה מתוך רצון להרע. החולדה בתל אביב מגרשת חבד עם התפילין. זאת אומרת, תל אביב לא תישאר. מי שגר באזור הזה, כדאי לו לצאת, כי כל הארץ הזאת הולכת להתהפך. תדעו לכם, אני מזהיר, וכדאי שתיזהרו ותישמרו מאוד לנפשותיכם. כל מי שינצל בתקופה הזאת, אני מדבר תקופה, ימים, תקשיבו טוב, ימים, לא שנים, ימים, אם מי שלא יחזיק בבורא עולם, לא יישאר כאן. לא יעזור לאף אחד כלום. הקדוש ברוך הוא חנון ורחום, ורוצה, וייתן לכם עוד הזדמנות, ייתן לנו עוד הזדמנות, ולא לכם, אני לא שונה ממכם. כולנו חייבים, אני פשוט יש לי תפקיד להזהיר. אני יש לי תפקיד להגיד לכם, תתעוררו על החיים שלכם, כי החיים שלכם, הכל הולך ומחור. להשתנות לחלוטין, לא הרבה זמן. עכשיו, השינוי הזה, לצערי, ואני רוצה רק להגדיר חלק מהדברים, בלי להפחיד, בלי להלחיץ אף אחד. תהיו קשובים. פיקוד העורף או הממשל הממסדי הארור הזה מפרסם לך, הוא לא צוחק איתך, הוא מכין אותך לבאות. הוא אומר לך שלא יהיה פה חשמל. אתם יודעים למה לא יהיה פה חשמל? מי שלא הבין אני אסביר. ישראל, רפאל, זה מפעל שמייצר טילים וכל מיני תעשיות. ייצרו טיל, מה שנקרא, הכי טוב בעולם. הטיל הזה הוא עבר לאיראן, והם שכפלו אותו במיליוני טילים. מה הקטע של הטיל הכי טוב בעולם? זה טיל שכביכול יש לו עיניים. הוא רואה
לאן שולחים אותו. זאת אומרת, מי שמשגר אותו, יש לו מסך או של טלפון או של כל מכשיר מסך אחר. ואיך זה עובד? זה ששיגר אותו, הוא לא שולח אחד, הוא שולח אלפים. נגיד, יש לו עכשיו ווייז. לטיל יש ווייז. כי זה פיתוח ישראלי, גם הווייז ישראלי וגם בטיל הזה יש פיתוח ישראלי. זאת אומרת, מארסייך ומחריבייך, ממך יצאו. מי שמחריב את המדינה, מי שהורס אותה, ראש הממשלה, השרים, החברי כנסת, ראשי הצבא, הם ממך לא. הם עושים אותך, מה שנקרא שמאל רדיקל, שמאל קיצוני. הם אלו שהם עושים ומחריבים אותך, אותך. עכשיו תראו, הטיל הזה שמונחה וידאו, יש לו עיניים אמרתי, הוא עם המסך, הוא טס, הוא מחכה שיגיע לארץ ישראל. הטיל הזה כל כך משוכלל, שקשה להפיל אותו, כי הוא יודע לעקוף את הרדארים. אז מה קורה? וגם אם שולחים מאות או עשרות אלפים בבת אחת, אתה לא יכול להגיב. אתה יכול להפיל 10,000, אתה יכול להפיל 5,000, 2,000. כי קודם כל אין כזה כיפת ברזל, זה מערכת דמה, מערכת בלוף. הטילים האלה עם העיניים רואים את רידינג. טק מורידים. רואים את הנמל, טק מורידים. רואים את מתקני הדלק, טק מורידים. רואים את מחסני התבואה של האוכל של העם, טק מורידים. רואים את המערכות הבקרה של הצבא, העיניים של המנידה, רואים את שדה התעופה, טק מורידים, טק מורידים. רואים את הבתים הגבוהים עם האורות, טק מורידים. טילים, טק, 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 טיל אחרי טיל, טיל אחרי טיל, תל אביב, בת ים, חיפה, הכל מפוצץ. אתם חושבים שאני עכשיו נמצא בהזיה? חס וחלילה שלא יקרה. אבל זה הולך לקרות. אני חייב להזהיר. חייב. עכשיו תראו. הטיל המונחה עיניים הזה, לשיטתם, לא רואה בחושך. או רואה לא טוב. זאת אומרת, לא רואה מדויק. אז התירוץ שלא יהיה לך חשמל, זה נגד הטילים, אז הוא מכבה את כל האורות במדינה, ובגלל שהוא לא יכול לשלוט עליך שאתה תכבה, אז הוא מכבה את כל האזורים בבת אחת. הוא כבר עשה כמה טסטים כאלה במשך השנתיים האחרונות, מי שזוכר, פתאום שכונות שלמות, אין להם חשמל, אמנם לשעה או שעתיים, אבל עכשיו זה יהיה לילות שלמים. אז עכשיו תראו, כשאתה בא ואין לך חשמל בבית, אז מה זה אומר מבחינתך או מבחינתך? לחיי היום-יום שלך. המקרר שיש לך בבית ויש לך בו קירור, כל הסחורה תלך. זאת אומרת, אל תסמוך יותר על המקרר. הצעה, ברגע שיתחיל הפסקת הראשונה, החשמל הראשונה, תנתק פשוט את כל מכשירי החשמל מהמכשירים מסיבה פשוטה. הוצאת החשמל והחזרתו על כל המכשירים שיש בהם מה שנקרא מחשבים, כשחוזר החשמל, הוא חוזר בעודף חשמל, ואז הוא שורף את המכשירים החשמליים. אז הצעה טובה לכולכם, לצאת לשים, קודם כל אפשר לקנות מכשיר כזה שהוא נגד, זה נקרא ממיר מתח, זה אחד השמות שלו, זאת אומרת, הוא בעצם שומר, מגן ברקים הוא נקרא יותר נכון. מגן ברקים, הפסקות חשמל, כדאי שכל מכשיר חשמלי שיש לכם בבית תהיה מוגן. אז עדיף קודם כל, אם נתחיל הפסקת חשמל, תוציאו ותחכו שהחשמל יחזור ואז תחזירו. עכשיו, מה זה אומר שלא יהיה מקררים? זאת אומרת שכל האוכל המקורר כבר לא יהיה שווה כלום, זאת אומרת, או המוקפא. אז אתה לא יכול לסמוך עליו, אם זה יימשך לכמה ימים, וזה יימשך. עכשיו, כי למה אבי חן שואל, למה אתה לא מחליף לעברית קודם כל?
מחברים עברית. אתה לא יכול לברוח לשום מקום, כי מכיוון ששדה התעופה יהיה סגור, והשואה החיצונית של האנטישמיות תקה בך בכל מקום שתהיה בו בעולם, אז דווקא המקום הכי בטוח בעולם זה ארץ ישראל. ומה שהוא כתב קודם, מי שיחזיק בבורא עולם, זה כתוב לך כהבטחה, ייפול מצדך אלף ורבבה, זאת אומרת מצדך, מהצד שלך, תראה, אלף טילים, רבבה זה 10,000, ואליך לא ייגש. למה הוא לא ייגש? כי אתה, הקדוש ברוך הוא רוצה לראות לך את ניס, יותר מהניסים של מצרים. כמו שהוא אמר לך, ביציאה ממצרים, תצבע בדם את משקוף הדלת. הקדוש ברוך הוא באמת היה צריך שתצבע לו את הדם. הוא רק רצה לדעת אם אתה מאמין בו או לא. אז עכשיו, כשאתה או את, הוא יודע מי החזיק, הוא יודע מי תרם, הוא יודע מי הלך, הוא יודע מי נתן צדקה, כי הצדקה שנתת, למשל, תדעו, מי שלא נותן מחצית השקל, שיהיה עכשיו המקבץ נדבות הכי גדול בעולם, והקילאי והקמצן, מי שלא נותן מחצית השקל, שיקנה לו חלקה, אני לא צוחק. כי מחצית השקל, או כל צדקה שאתה נותן, מצילה ממוות. אתה הולך עם תעודת ביטוח, רואה אותך מלאך המוות, לא יכול לגשת אליך. כי אתה צדיק. מה זה צדיק? עושה צדקות. עושה ככה, עושה ככה. זאת אומרת, אתה נדבק בשם. ואתה תראו, אתם תראו את זה בעיניים, ממש בקרוב. אתם תראו את זה. אתם תראו, אני אגיד לכם, אני באופן אישי, חלום טוב, חלום לטובה, חזיתי וראיתי איך זה נראה. אני הולך, רואה בתים נופלים לידי, ואני מצליח ללכת, אני משתגע, אני משתאה, איך זה קורה? ותדעו, ויש הרבה שחלמו את החלום הזה. זאת אומרת, החלום שמגיע אצל הרבה מאוד אנשים ונשים, מלמד משהו, אבל אני לא בא מתוך החלום, החלום רק מראה לי כמוניטור איך זה נראה, אבל זה לא חלום נבואי. אנחנו יודעים ממקורות אחרים שדווקא לא מנבואה. למרות שאם תיקח את אוסף הדברים שהולכים להיות, אתה מבין שהתנהלות והתנהגות העם בתקופה הזאת, היא זאתי בעצם שיוצרת את כל המצב הזה. עכשיו, למשל דוגמה, אמרו לכם, היה לפני שבועיים, מחצית השקל, באותו רגע, תיקח מעטפה, יש לי 5 ילדים, עכשיו תראה, אם הילדים שלכם בוגרים, אני אסביר רגע משהו על תרומות, על מעשרות ועל כולל, כדאי שתלמדו. חובת פורים. קודם כל, כשנכנס ראש חודש אדר, תקדימו שקליכם לשקליו, לא לחכות לפורים. לקחת מעטפה, לרשום. עכשיו תראו, אם הבן שלך הוא בן 20, זאת אומרת, הוא צריך להוציא את זה מכיסו. אתה לא יכול לשלם עליו, כי הוא צריך לפדות את עצמו. אתה יכול להלוות לו, אתה יכול לתת לו, אבל אם אתה משלם עליו זה לא כל כך נחשב, שתדעו. רק אם הוא קטין, קטן, אתה יכול להכניס אותו. תינוק, ילד, זה שהוא תחת חסותך, עד גיל שהוא לא עובד וכאלה, זאת אומרת, אתה יכול עדיין לשלם עליו. זאת אומרת, את מחצית השקל. מחצית השקל זה 32 שקלים, אתה להכניס למעטפה, סוגר, חותם, רושם ככה. זכר למחצית השקל שנתנה פלונית בת פלוני, שנתן בני בין זה שנתן, הוא נתן, לא אתה נתת בשבילו, לא את נתת בשבילו, הוא נתן, כשהוא מעל גיל 20. ב-32 נתנסה על מעטפה, אוטמת את המעטפה, מזומן. ואתם יכולים לשלוח את זה, להעביר את זה, עבור חיים עיקר, מפתח הגאולה, זכר למחצית השקל. זה המקום הכי טוב בעולם שאתם יכולים להציל את החיים שלכם, כי אנחנו מצילים חיים, והכסף הזה הולך להציל עוד חיים. אחד, זה מחצית השקל, חובה, וחובה לעשות את זה עד סוף השבוע. חובה. מי שאין לו תעודה כזאת, שלא הוציא את ה-32 שקל, זאת אומרת, חרבו דרבו, זה רק שתדעו. אין לו ביטחון לשום דבר. מחצית השקל, אחד. שתיים,
בפורים עצמו, שנגיע ונזכה, הלוואי, אמן, כן, יהיה רצון, שנגיע לפורים, אנחנו בחשש גדול שהפורים הזה יהיה מאוחר. וכנ"ל גם חג הפסח. ואל תגידו לי מה אתה מדבר ככה, אתם זוכרים שלא היה לכם פסח בקוביד 19? שפתאום היה סגרים ולא יכולתם לנסוע? אז בעצם לא היה פסח. פעם זה היה הרבה יותר גרוע. עכשיו, מה קורה? אני לא רואה את כל מה שאתם כותבים, לכן תעברו, אם אתם רוצים שאני אקרא, תעברו למפתח הגאולה. כן, כן, אפשר להפקיד לחשבון, אני רק, ברור, ברור שאפשר להפקיד, רק מה, אתם חייבים, אתה יכול להביא עכשיו, נגיד, יש לך 5 נפשות, כל אחד נתן 32, אז יוצא 150, כמה שזה יוצא, 5 כפול 30 זה 160, בקיצור, דיבוק, עכשיו אתה 160 שקל, אתה מעביר, תקשיב טוב, כל אחד מעביר או לחשבון, הנה בת שבע תפרסם, תעבירו לחשבון או לביט או לפייבוקס, יש חשבון ותעבירו לשם את הכסף, אבל מה? אתם חייבים, חכה אבי, חכה רק שנייה, אני תכף אסביר לך על האנטישמיות. עכשיו, הכסף שאתה מעביר, אתה, זה לא יצאת בזה שעברת, כי אנחנו בעברה בנקאית רואים רק 100 שקל, 30 שקל או 200 שקל, לא משנה כמה, וזה נחשב כתרומה, כמצווה שאתה עושה. אבל פה זה לא, זה חשוב שיהיה כתוב השמות. לכן, אתה צריך, או מי ששולח, ישלח באופן אישי לשמואל או לבעל הבית, וירשום זכר למחצית השקל. ישלח לנו לבת שבע, או לא משנה למי שפה עוסק באיסוף, לשלוח את השמות. אנחנו גם, השמות האלה יועברו לברכה. זאת אומרת, נביא אותם למקום קדוש, נברך עליהם, נבקש עליהם הצלה ושמירה, כי הם נתנו את מחצית השקל. תקדימו, תעשו את זה ממש במהירות C. זה חשוב מאוד, זה העניין של זכר מחצית השקל. בפורים עצמו, תקשיבו טוב, אני עכשיו אומר הלכה של פורים, אם יהיה פורים, אם יהיה, לא בטוח שיהיה. בפורים עצמו, נותנים, תקשיבו טוב עכשיו, כמה דברים. אחד משלוח מנות זה איש לרעהו, זאת אומרת, אישה נותנת לאישה, חברתה, לעולם אישה לא נותנת לגבר, לעולם איש לא נותן לאישה. שתהיה שכנה, שתהיה מכרה, שתהיה... לא נותנים גבר לאישה שלא יבוא עבירה במצווה. עכשיו, אז זאת אומרת, אישה נותנת 2-3 מנות, אין הגבלה פה, נותנים לאנשים שאתם מכירים. יש וואן זירו, זה השם שלהם, זה הבנק היחידי שבשלב הזה יכולתי לקבל בו חשבון. תראו, אנשים, לי, אני, אין לי חשבון בנק. הקמנו עמותה, לא מצליחים לפתוח שם חשבון בנק. הממסד רודף אחריי, הוא לא רוצה שיהיה לי כסף. אז הוא מונע. הוא מונע, אני נמצא כרש ואביון, לא רש, חס וחלילה, אביון, בתוך המערכת של המסומן עם 8 כוכבים. אחד שגנבו לו רכוש במאות מיליונים וחשף את השחיתות במערכת השפיטה, הוא מסומן על ידי המערכת. אבל מכיוון שברוך השם, השם שומר עלינו ועושים את השליחות שלנו, אז זאת אומרת, הם יכולים לפגוע בנו בזה שהם לא נותנים. שלחו בחור נחמד ששם חשבון, צלצלו אליו מהבנק, אמרו לו, מה, אתה מפקיד פה כספים, אפילו שזה גרושים, שתבינו, לא הפקידו פה מיליונים. כאילו, הפקידו פה כמה גרושים. יחסית, כאילו, שקלים בודדים באופן יחסית לכמות שהייתה אמורה להיכנס. מינימום היה צריך להיכנס פה 2-3 מיליון שקל, נכנסים פחות מעשרות אלפים. במשך שנה וחצי, אני מדבר בשיא הרצינות. ואם נכנס כסף גדול, זה מאדם אחד או שניים, זהו. כל השאר זה 5 שקלים, 200 שקלים, יש 3-4 שהם נותנים סכומים.
כל השאר בדיחה מהלכת בשל בין היחס. בקיצור, אז הבנק הזה, שהוא בנק וירטואלי, הבנק מאושר על ידי הרשויות, בשלב הזה הוא עדיין וירטואלי, אין לו סניפים בתוך זה, ואז הוא נותן לך לפתוח חשבון, ואתה יכול עדיין להביא, וגם הוא, אז למשל, יש את רובן שהתנדב לתת את החשבון שלו כחלק מזה, התנפלו עליו, הוא קיבל פחד עצום, נבעל שמתקשרים אליו, מנהלי הבנק, מה אתה מפקיד, מי אתה, למי אתה עושה, למרות שתדעו, תרומה וצדקה ניתן עד בלי די לתת. זה חוקי, זה טוב, זה משמח. אני רק אספר לכם את הדברים שאנחנו חווים בתוך המערכת. אבל זה לא לפרוטוקול, מה שנקרא. שתדעו, המערכת לא רוצה שתעבירו את הכספים, יעשו הכל לשבש, כמו שהם לא רוצים שהשידור הזה יועבר לפחות למאות אלפים, ומגבילים אותו בלי סוף, יוצרים פה מערכות חסימה, וכותב פוסט, רוצה סרטון, הוא לא, הם מגבילים אותך עד 200 איש, כי ברגע שהוא יעבור, או 2,000 איש, ברגע שהוא יעבור את 2,000, את 5,000, הם כבר בסכנה, ואז הם יחפשו לחפש אותך בדרך אחרת, שלחו לך את החרות שלהם, אנחנו לא מפחדים מהם. זה, שזה אני אומר, הכסף שאתם נותנים, זה לזכות את הרבים. זה בעצם שנוכל להפעיל את המערכות האלה. לפתוח אולפן, לפתוח אפיק שידור. עכשיו תראו, מכיוון שהעולם כמנהגו נוהג, ויכול להיות שכל מה שאני מדבר עכשיו לא יקרה כלום, והשם ימתק את הגזרות והכל יהיה בסדר, אז זאת אומרת שאנחנו נמצא את עצמנו בעוד חודש, חודשיים, עם לפחות התחלה של שידור מעשי, או שידורים קצת יותר בשעות היום ובשעות עם אולפן וכאלה, וזה ממש מכווננים, משקיעים את כל מה שאתם נותנים, שזה יקרה כבר בקרוב. אבל מה קורה בפועל? כן. אז היום לא מצליחים לתת לנו את ברגע בשלב הזה, כאילו. אז לכן עדיין אין חוק נגד מזומן. מי שיכול לאסוף את המזומנים, להביא אותם, אבל אנחנו הצלחנו איכשהו להתגבר. אני יודע שהם מקשיבים לי עכשיו, הם עושים את החשבון שלהם, יחשבו איך להגביל גם את זה, אבל יש בו העולם. עכשיו תדעו, ואמרתי את זה גם קודם, אם אני הרי יודע שהכסף הזה עוד מעט לא שווה כלום, אז למה אני כביכול מתאמץ? אני מתאמץ כי כרגע הוא שווה זהב. למי שמשלם אותו. אם אתה או את עכשיו מעבירים, נחשב לך בשמיים, כאילו על כל שקל אין סוף שקלים. על כל דולר אין סוף דולרים. וזה נותן לכם תודה ביטוח. זאת אומרת, גם אם הכסף יהפוך לנייר, שלא שווה את המספר שרשום עליו, כי זה מה שהולך לקרות, אז זאת אומרת, אתכם אני הצלתי, או אתם הצלתם את עצמכם. זה הכל מיליונים, זה הכל היום שורות בבנק, זה אפסים. אתה יודע, הוא קורא בזה 1-0, זאת אומרת, זה 1 ו-0. זאת אומרת, יש 1 בורא עולם, כל השאר זה 0. וזה לא סתם ככה כתוב. הוא רוצה להרגיל אותך לבנקים, לעולם וירטואלי ודיגיטלי. וחלק מהתוכנית שלהם, עכשיו שתבינו, תכף אני אגע רגע בתוכניות, שתהיו חכמים יותר, ותבינו כמה הדברים חמורים, ואיפה אנחנו בעצם אוחזים ונמצאים. הדבר הראשון, אז אמרנו, הטילים האלה, שהם מונחי וידאו עם עיניים, הם רואים כל נקודה, ואז הם יגידו לך שבגלל שהם לא רוצים, למרות שהעיניים האלה, יש להם ראיית לילה. אבל בשביל לעצור לך את החשמל ואת החיים, אז הוא יעשה את זה. והטיל יפגע גם בלילה, לצערנו. במי שהוא צריך לפגוע, כי כל כדור יש לו כתובת. אז עכשיו, רק אתה אומר, אולפן זה הכי כוח היום, אני כבר שנה וחצי, השם עדי וכל אלה שצופים בי, עדים שאני שנה וחצי מתחנן לאנשים לתרום את המעשרות שלהם, תרומות. בודדים יקרים שהשם יברך כל אחד ואחת מהם, שהשם ייתן על כל אגורה שהם נתנו
ייתן להם שפע עד בלי די, תגידו אמן. כל התורמים והתורמות, אין הרבה לצערי, אבל המעט האלה, אתם הכוכבים שמאירים את הלילה, אתם האור בקצה המנהרה, אני מעיד עליכם, על כל אחד ואחת מכם, שאף אחד כמעט שם לא נמצא באיזושהי פריבילגיה של אדם עשיר. אנשים שלקחו מהקצת שבקושי יש להם, ומאמינים ויודעים שזאת קודם כל שליחות של חיים כהן החלבן הקדוש. הם יודעים שזאת שליחות של חיים עיקר שמגיעה משמיים. השליחות הזאת נועדה אך ורק לזכות את ישראל ולהציל כמה שיותר אנשים. ואנחנו, כל תפילה שלי שהשידורים האלה, אנחנו לא צריכים רייטינג. אם אני אופיע בשעה 5, אז יהיו לי יותר צופים. אבל אני בכוונה נשאר בשעות של הקדושה. מחר זה יופץ במשך השבוע, ואם אתם תפיצו, ואם אתם תעלו לסטורי שלכם, ואם אנשים טובים כמו חיים, שלוקח את רוב זמנו בשביל להפיץ, מי לא רוצה, קודם כל אורה שתביני, תפתחי עכשיו, תכף נקרא ביחד את הפרשה של השבוע, שכולם מדברת על שקלים ועל תרומות. בסדר, אתה יודע כמה עלה לו? הוא קיבל מיליונים לאונייה. אתה יודע כמה עולה אונייה? אתה יודע כמה עולה לשדר? שרה, שתמראה לך ששידור יכול באמת להראות, אבל הוא אמר כל השלום וגם לא עשו בעיות. אבל הוא בסוף הפך לתחנת מוזיקה ולא לתחנת שלום. אנחנו פה לא מחפשים תחנת. אנחנו רוצים להציל אנשים. מכיוון שהם מאפלטים והורגים את האנשים באמצעות התשקורת, אז הפתרון זה נגד זה עשה השם. מכיוון שאני עבדתי שנים רבות מחיי כמפיק ומאלה שהקימו את הערוץ השני בחטאי ובאמנותיי, אבל השם נתן לכם הזדמנות להקים בלי להקים ביחד משהו שהוא של אמת, משהו שהוא שפוי, משהו שהוא אחר, משהו שהוא בעצם נותן חיים לבני אדם, מקרב את ישראל לאביהם שבשמיים. תבינו, כל מה שקורה זה רק אחד עושה, אחד אפס, כל השאר זה אפס, אין עוד מבלבדו. תגידו את זה כל 10 שניות שאתם יכולים. אין עוד מבלבדו כלום בעולם. זאת אומרת שכל מה שאתם חווים, רואים, חושבים שאתם רואים, פחדים, רגשות, טלטלות, זה הכל הוא. אין עוד מלבדו, אין פה רשות שנייה. אין פה, וכל מה שכתבה אורה, אנחנו מסכנים, את לא מסכנה. אף אחד לא מסכן, קמת בבוקר, עמדת על הרגליים, יש לך גג על הראש, יש לך מים חמים להתקלח, יש לך פיתה, את הכי עשירה בעולם. הכי עשירה בעולם. וכשאומרים לך לתרום ולעשר, זה בשבילך, לא בשבילי. אני, חיים, הייתי לפני שהכרת אותי כשדרן מיליארדר. אמיתי, את לא מכירה הרבה מיליארדרים. אני יכול להוכיח. מיליארדר, לא מיליונר. זה, ואני לא צריך את... אני הייתי כשקודם הייתי, ואני לא אוהב לדבר על עצמי, אבל רק בשביל להמחיש לכל המערערים בעין או באי, שמי שעומד פה צריך איזה אגורה מכספם, אני מדבר על אלה שלא תורמים, אלה שתורמים, אל תקשיבו, אני מדבר על כל הקהילאים, קמצנים, בעלי חוסר הזכויות, ששומעים, רואים בן אדם מנסה להציל אתכם, אתם שולחים לו חי שקלים. תגידי, מה אני אעשה עם חי שקלים, אורה?
מה אני אעשה ומה את תעשה? את מרוויחה ביטוח לאומי, 300 שקל את חייבת לקחת כל חודש לשלוח בהוראת קבע. אם את מאמינה שאני יכול להציל אותך, אם לא, תעברי ערוץ אחר, חסר אנשים, לכי תראי אותם, למה לבוא לפה? למה? מה זאת אומרת להיות חד צדדים? את תצילי את עצמך ולא תצילי את אחיך או את אחותך ואת אלה? אלה שמתו, מתו בגלל שקיבלו זריקות. והם לא הקשיבו לי, כי אני כן אמרתי להם לשמור את החיים. אבל אני את שלי עשיתי, הם את שלהם, לא רצו לעשות כמו שקורה כרגע. אומרים לכם, תתרמו, אתם לא תורמים. מי תורם? בודדים. למה אני חוזר על זה? בשביל לזכות אותך ואותו ואותו ואותו, כי הצדקה שאתה נותן מצילה ממוות. זהו. כל השאר זה חירטוטים בשפת הרחוב. עכשיו, אז לכן, בואו לא נהפוך את זה לחלק, זה, כי אני אמרתי, אין לכם הרבה זמן. לא מאיים, לא כלום, אני רק מזהיר. הלוואי שאני לא מדבר לעניין, הלוואי שכל מה שאני אומר פה, אני אומר את זה בשיא הרצינות, שכל מה שאני מזהיר פה, וואלה, אני רוצה להיות יום אחרי פורים, פורים של השני של ירושלים, אני רוצה לראות שהגענו, אני יוצא לריקודים, אני אומר, התבטלה הגזרה, התבטלה הגזרה. אם הגענו יומיים אחרי פורים, של ירושלים, של עיר מוקפת חומה. זאת אומרת, ניצלנו. תצאו למסיבות, נעשה את המסיבה הכי גדולה בעיר, מראש חודש ניסן. נעשה מסיבה בלי נדר, שתהיה פה הצלה הכי גדולה לעם ישראל. אמן ואמן, וזה יכול להיות. בהחלט יכול להיות. אז לכן שתדעו, אז עכשיו אמרתי, הלכה של פורים, שנדע, אז אמרנו, משלוחי המנות הם בין חברים, זאת אומרת, לא לעניים. משלוחי המנות היפות, אתם מביאים, איש לרעהו. זאת אומרת, זה נועד לקרב את הלבבות, אם יהיה פורים. להביא משלוחי מנות, אמרנו, גבר לגבר, משפחה למשפחה, לא גבר לאישה ולא אישה לגבר. זה יכול לבוא, מצווה שבאה בעבירה. אמן, אני אומר לחיים. עכשיו, יכול להיות שאולפנים יזמינו אותנו אליהם, כי הקדוש ברוך הוא ייקח פיקוד, ואז הוא ידע לאן לנתב, ואת מי לנתב, מי שהיה נאמן, מי ששליח נאמן. השם לא איתו שמו, מנחלתו לא יעזור, לא יעזור לאף אחד כלום. לא יעזור. עכשיו, אז אמרנו זה ההלכה, של משלוח המנות. עכשיו, יש, חוץ ממשלוח המנות, יש מה שנקרא את העניין שהרגילו לתת מנות לעניים. המנות לעניים, מה שאני מציע, אם אתם מכירים באמת משפחות שאין להם, החובה לתת מחיר של לחם מסביע. זאת אומרת, או מחיר של כיכר לחם, או מחיר של מנה פלאפל, זה בעצם, נגיד, אם פלאפל עולה בין 10-15, זאת אומרת, זה המנות שצריכים לתרום או להביא לעניים. לא משלוח מנות. אני לא אוהב להגיד... מי זה רן בורשטיין? אני בכלל לא יודע מי זה. אתה יכול לראות, אני יכול להראות לך פה, אני פרסמתי, זה, איפה זה פה? יכול להראות לך, לא משנה, מי שמכיר את הקבוצה שלי, נגיד את הקבוצות ומי שזה, יומיים לפני, אל תגיד 7 באוקטובר, כי אתה נותן כוח לסיטרה. מי שסופר, במילים מונחים של אלילים יווניים, אז הוא לא חלק מעם ישראל, אז אם הוא התנבא, הם עוקבים, אז מה הם עוקבים? מי זה מעניין? מי זה מעניין? מה, אתה נותן להם כוח? המוסד והשבק? ידוע שהם עוקבים, אז מה? אז מי הם מפחידים? זה רק יוכיח שכל מה שאני אומר זה אמת.
עכשיו, לפני, אתה אומר לפני השביעי, אני לא אומר את השביעי, כי אני אומר אסור להגיד, זה היה בוקר עולל שמחת תורה, כי זה התחיל בלילה בתכלס. שמחת תורה תגיד, אני מוכיח, מי שמכיר אותי יודע שאמרתי את זה בשידור מוקלט, וגם כתבתי את זה, שיום אחרי הושענא רבה, קרי שמחת תורה, תיפתח תופת שלא חלמתם עליה. זה מה שכתוב. זאת אומרת, תגיד אני נביא, אז תגיד. תגיד אני חוזה, תגיד. תגיד חכם הרואה את הנולד, תגיד, תגיד. וגם מה שאני אומר עכשיו, תקליט אותי, תזכור את זה. אני מוכן פה לעשות איתכם ברית, זאת אומרת שאם הגענו לשלושה ימים אחרי פורים ולא קרה כלום, אנחנו כולם עושים מסיבה. עושים מסיבה ממש. כי נדע שהתבטלה הגזרה. איתך כל הזמן הזה. אבל אם לא, השם ירחם ויציל. טוב, וזה לא האישי עכשיו, זה לא היה העניין של... בואו רגע ניגע בדברים הרציניים. שימו לב, מתנות לאביונים, אני מציע, יש ארגון של יוסף כהן, חסדי נעמי, תעבירו לשם 10-20 שקלים, משהו כזה, לכל נפש שנותנת למתנות לאלה שיהיה להם לעשות סעודה שכנראה אין להם. הדבר השני זה מתנות לאביונים. מתנות לאביונים זה לא לעניים. אביונים זה אנשים שהיו עשירים ואיבדו את כספם מכל מיני צרות וסיבות. חובה ומצווה לחפש ולאתר אחד כזה שזה קרה לו. ומי שמדבר איתכם עונה לדבר הזה. זאת אומרת, את המתנות לאביונים תרשמו ככה במעטפה, בביט, באיפה שאתם רוצים. אתם יכולים להקדים, אבל ביום פורים תשלחו לקבל אישור שיתקבל. למרות שלא בדיוק לקבל אישור, אלא זה, אנחנו נותן את האישור גם לפני, אבל שפשוט שזה יעבוד ביום פורים עצמו. זאת אומרת שיעשה שימוש, זאת אומרת שתגיע נקודת העברה והאישור ביום פורים, זה נקרא מתנות לאביונים. הסכום לא מוגבל, מי שחושב לתת 100, מי שחושב לתת 100,000. אתה לא מוגבל. כמה שאתה חושב שאתה יכול לתת, תן. כנדבת ליבך, מתנות לאביונים. תרשמו, יש לנו פה את הביטים, את האלה, וזה המקום הכי טוב בעולם, הכי אמין, מאמן ונכון, לשים אותו. כי כל מה שאמרתי פה נמצא במצווה של פורים. מחצית השקל, מתנות לאביונים, מעשרות. תעשו את זה, בעזרת השם יש אולפן שידור, ואנחנו מתחילים לשדר, להפיץ, ואתם תראו לבד שהשידור יגיע להרבה מאוד אנשים. כי בכסף אתה יכול לעשות מהפכה. אז זה דבר ראשון. ואנחנו נגיד, התפילה שלכם, הזקה, התואר של הלב, היכולת של לקחת מאנשים שאין להם הרבה, הם לא, עכשיו אתה יודע, מיליונר, יש לו 100 מיליון, הוא לא מרגיש שהוא נותן 100,000 שקל. בשבילך 100,000 שקל זה המון, אבל הוא בכלל זה לא הזיז לו את העובר ושב, כי זז לו 0 או 2 או 3. כן. תיתן לפה, אני אומר, חיים, אתה כבר פה ומקשיב ו... נכנסת, תשלח לחיים עיקר. שם תשלח את המתנה לאביון. זה לא פייר שאתה עומד פה ואתה רוצה לתת למישהו אחר. זה לא פייר. אתה יודע למה זה לא פייר? אחד, כי אתה רואה שבן אדם נמצא במצוקה. ולא מצוקה אישית. אני המצוקה אישית, יש לי צו פינוי, אני יכול להראות לך צו פינוי מהדירה הזאת.
זאת אומרת, זה מצוקה אישית, אבל אני לא מספר לך עליה. אבל, זאת אומרת, כי למה? כי אני נרדף. זאת אומרת, מה הם רוצים? שאני לא אהיה בבית, שאני אגור ברחוב. חס וחלילה. אבל זה המצב שלי, זאת אומרת, ואני לא מסכן. כי יש אנשים שיקומו ויעזרו. זאת אומרת, אתה מחפש אביון אחר? לא הבנתי. אתה בא לפה, לא שומע הכל. זאת אומרת, אביון שאתה מכיר. אז הנה, אתה מכיר אביון, אז פה אתה צריך לתת את הכסף. עכשיו, אני לא בא לשכנע אותך, תעשה בכסף שלך מה שאתה רוצה, אבל זה לא, זה גם, מצד, במקום אחר, אתה יכול להבין, לא שזה שיחה אישית, אבל רק שתבינו שמה שקורה איתו, קורה עם כולם. למה זה קורה עם כולם? כי כשאתה בא לראות בסוף החודש את ההפקדות, אתה אומר, כמה צופים היו? אתה אומר, אתה יודע בוודאות, היו 2,000 צופים. היו. זאת אומרת, מ-2,000, 10 אנשים, 20 אנשים, במקרה הטוב 30 אנשים. 30 מ-2,000, כמה זה? אחוז? 2? אחוז. זאת אומרת, גם אנשים, כמו שהוא עכשיו, מכיר אותך, מדבר איתך, שומע, מקבל את המידע, עושה עם זה, מזיר את עצמו, מציל את החיים שלו, לך הוא לא יתרום. זאת אומרת, הדברים האלה, אני לא כועס, אבל בשמיים רותחים. אני אומר לך, אומר לכל אלה שעונים בצורה הזאת, עשה, לא, זה, אז עכשיו, אז אני חשבתי, אמרו לי חיים, תשמע, למה אתה מוציא את זה? קח את אלה שתורמים לך, אנשים הרציניים, תפתח ערוץ, תעשה שידור רק להם. ואני חושב על זה. אבל אני, מצד שני, אני אומר, טוב, מצד שני צריכים להציל אנשים, צריך להציל עוד אנשים, שהם מסכנים, הם לא יודעים, הם לא שמעו אותי, אז אולי צריך להשמיע להם. אבל דברים כאלה, כשהקדוש ברוך הוא רוצה, הוא ישמיע אותם בדקה אחת למיליונים, כי הוא יודע שאני את שלי עשיתי. אני הלכתי בשמו של הבורא, עם שליח שהיה עבד נאמן לו, הצדיק האחרון שמחזיק את מפתח הגאולה, שמו חיים כהן החלבן, שהיה פה בבית הזה בגופו, ואמר לי, לך תפיץ, עם כל המצב שלך, אני אגן עליך, אני אהיה איתך. תעשו עם זה מה שאתם רוצים, תבינו מה שאתם רוצים, אבל זה לא בכלל שיעור. גלשנו לזה כי הצדקה תציל ממוות, וכאן שאני רוצה להציל את האנשים, תתארגנו עכשיו על עצמכם ותעשו את הדברים האלה. טוב, זה, בנושא הזה פתרנו את העניינים. אני רוצה רגע עכשיו לפתוח את הפרשה של השבוע, שהיא פרשה לפני הסיום, ותדעו שאנחנו נמצאים ממש בזמן גאולה. ומצד אחד, הגאולה הזאת, לצערי, יש בה לא רק רחמים גדולים, יש בה גם דינים. וכשיש דינים, אז כדאי מאוד להתעורר ולהבין שניתן לשנות. עכשיו תראו, הפרשה נקראת פרשת פיקודי, ואני אגע רגע במה זה אומר. מה זה פרשת פיקודי? כתוב, אלה פיקודי המשכן, משכן העדות, אשר פקד על פי משה עבודת הלוויים, ביד איתמר בן אהרון הכהן, ובצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה, עשה את כל אשר ציווה השם את משה. עכשיו תראו, כל הדברים פה, כתובים ברמזים. הם כתובים בדברים שצריך להבין על מה מדובר פה. מכיוון שהשבוע הזה זה השבת הראשונה שהיא בעצם בין לפני שמגיעים למחצית החודש ליוד ג' יוד ד' ט' ו', אנחנו עכשיו נמצאים בסיימים, כי ראש חודש היה ביום ראשון. עד יום ראשון הזה זה 8 ימים. זאת אומרת, ואחר כך עוד 7 ימים, או פחות, 6 ימים זה פורים. אז אנחנו שבוע משבת הזאת לפני פורים, שאז מתחילה פרשת ויקרא, שבחודש הזה נופלת ממש בתוך פורים עצמו.
עכשיו, רק שנבין ונדע, ונוכל להפנים את כל מה שאנחנו חווים בחוויה הגלובלית. כשאני לוקח אתכם לפרשה אחרת, בתחילת ספר שמות, ותראו רגע, ואני לוגע עכשיו במפגש בין משה לבורא עולם, ואני תכף אסביר לכם מה הקשר. אמרתי כבר בשיעורים קודמים, והרבה מעתיקים אותי, ראיתי שאחרי זה איזה כל מיני רבניות צצות ומורות שומעים, מורים שומעים את השיעורים האלה, הם לא רק שלא מתביישים לא להביא דברים בשם אומרם, הם אומרים את אותם מילים, את אותם ממש מעתיקים אחד לאחד. אז אמרנו שהקדוש ברוך הוא, אני חוזר, זה משפט שלי, ומי שמשתמש בו, לפחות תביא דברים, או משתמשת בו, שיביאו דברים בשם אומרם. לא בגלל כבוד, אלא בגלל שזה הדבר היחידי שכתוב עליו שהוא מביא גאולה לעולם. כל המביא דברים בשם אומרם, מביא גאולה לעולם. עכשיו, אז הוא אומר ככה, תראו, ואז השם מתגלה בקוץ, במדבר, וזה דבר מפליא, בורא עולם. תראו כמה הצניעות המתוקה שיש בבורא עולם, שאנחנו צריכים ללמוד איך להתנהל מאותה צניעות. עכשיו הוא אומר, ויאמר אנוכי אלוהי אביך, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב. הרי הם היו צריכים להיות מוזכרים לפני אביו, לא? כי הוא רק הנכד של אותם אביך. יש לזה פירוש, אבל זה לא עכשיו השיעור, אני לא אגע לזה. ויאמר השם, ראו ראיתי את עוני עמי אשר במצרים, ואת צעקתם שמעתי מפני נוגשיו, כי ידעתי את מחוביו, וארד להצילו מיד מצרים, ולהעלותו מן הארץ ההיא אל ארץ טובה ורחבה, אל ארץ זבת חלב ודבש, אל מקום הכנעני החיתי האמורי הפרזי החיבי. עכשיו תראו, ועוד פעם הוא חוזר, ואתה, הנה צעקת בני ישראל באה אליי, וגם ראיתי, זאת אומרת, מי עוד ראה? וגם ראיתי את הלחץ אשר מצרים לוחצים אותה. זאת אומרת, ואתה לך ואשלחך אל פרעה, והוצא את עמי מבני ישראל ממצרים. ויאמר משה אל האלוהים, מי אנוכי כי אלך אל פרעה? וכי יוציא את בני ישראל ממצרים? ויאמר, כי אהיה עמך, וזה לך האות, כי אני שלחתיך, והוציאך את העם ממצרים. תעבדון את האלוהים על ההר הזה. ואז אומר, הנה, אומר משה אל האלוהים, הנה אנוכי בא אל בני ישראל, ואמרתי להם, אלוהי אבותיכם, שלחני אליכם. ואמרו לי, מה שמו? מה אומר להם? ויאמר אלוהים אל משה, אהיה אשר אהיה. ויאמר, כה תאמר לבני ישראל, אהיה שלחני אליכם. ויאמר עוד אלוהים אל משה, כה תאמר לבני ישראל, אדוני אלוהי אבותיכם, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, שלחני לכם, זה שמי לעולם וזה זכרי לדור דור, לך ואספת. עכשיו פה מתחילה הנקודה, ותכף אני אסביר את כל מה שאמרתי. לך ואספת את זקני ישראל, ואמרת אליהם, אדוני אלוהי אבותיכם, נראה אליי, אלוהי אברהם, יצחק ויעקב לאמור. תקשיבו טוב, צריך לתת לכם צמרמורת. פקדתי אתכם ותעשו לכם במצרים. עכשיו תראו, מה בעצם הדו-שיח הזה? מה קורה פה? איך זה נהיה בפועל? לך ואספת את זקני ישראל. אתם יודעים מי זה זקני ישראל? חכמי ישראל. זקן זה קנה חוכמה. זאת אומרת, הסנהדרין של ישראל, לך תאסוף אותם. פקדתי. זה הקוד.
יש קוד ליום פקודה. יש לפקודה פקוד פקדתי, הלכו זקני העם, תקשיבו טוב, הוא לא סתם שולח אותו עם הסיסמה פקוד פקדתי. העשוי לכם, זאת אומרת, העשוי זה כבר מעשה, נעשה ויעשה. ואומר משה את הקוד, שומעים הסכנים, מוכר להם הקוד הזה, אבל הם רוצים אישור. למי הם הולכים? לסרח בת אשר. במדרש או בסוד כתוב על סרח בת אשר דברים מופלאים. מה זה סרח בת אשר? היא זאת ששמחה את יעקב ואמרה לו כל הזמן שיוסף חי, שראתה ברוח הקודש, והיא שמחה אותו אחרי עצבות קשה. אמרה לו עוד יוסף חי, והוא מלך במצרים. יעקב סרב להאמין, אבל כתוב ויפג ליבו. הסרח בת אשר, קודם כל דמות מופלאה, ואני אגיד לכם עכשיו מי זאת סרח בת אשר. אני אגע בנקודות, יש לי, אפשר לעשות שיעור שלם וארוך ומקסים ומדהים עליה, על סרח בת אשר. היא קודם כל היא אחד מתשעה האנשים, או עשרה אנשים, יש אומרים תשעה, יש אומרים עשרה, 11, 13, שנכנסו בגופם לגן עדן. מי שמכיר את הסרט סנוקר בזמנו, מי הם האנשים שנכנסו בגופם לגן עדן? עושים את זה מהר. הסרח בת אשר נכנסה בגופה לגן עדן. למה? כי היא גם בתיה בת פרעה. ולמה? סרח בת אשר לפעמים נכתבת בסין, לפעמים נכתבת בסמך. סרח בת אשר בעצם הייתה אישה שקיבלה חיי נצח כאן. היא עברה מדור לדור וראתה את כל מה שקורה בארץ ישראל. אומרים שהיא הגיעה עד תקופת התנאים. כי באחד העניין של התנאים מסופר שברמיזה שזאת היא שאומרת אני הייתי שם. היה שם שני תנאים שהתווכחו בגמרה על איך זה נראה כשעברו בשבילים בים סוף. היא פתאום עונה, אני הייתי שם, וזה היה כאששית. זאת אומרת, הם אמרו שזה היה בצורה שהגלים היו כמו מזוגזגים כאלה. זאת אומרת שזה היה, ואז עברו, אמרה להם, אני הייתי שם. אני אומרת לכם איך זה היה כאששית. זאת אומרת שסרח בת אשר, היא בעצם, למה היא זכתה להיכנס עוד בגופה, וגם בזמן שהיא החליטה. והיא נשארה דורות אחרי דורות וחוותה את כל מה שהיה בעם ישראל. ומכיוון שהיא הייתה דור אחרי דור, היא גם זאת שלימדה את משה והראתה לו איפה נמצא ארונו של יוסף, כי בלי שידעו, ובלי שכי אשבו השביע את יוסף, והעליתם את עצמותיי מזה, אל תגידו עוצמותיי, בפשט זה עצמותיי, את עוצמותיי. העוצמות שיש לי יוסף, והדברים שיש לי יוסף, זה בעצם סרח בת אשר, היא שהראתה למשה, ובזכות זה יצאנו ממצרים, בזכות סרח בת אשר, כי אם לא, לא היינו יוצאים ממצרים. הם היו עסוקים בכל מה שהיה שם, אמרו להם, היום אתם יוצאים, אבל אי אפשר לצאת בלי ארונו של יוסף. וגם היום אי אפשר לצאת בלי ארונו של יוסף בשכם. ותדעו, ואמרתי את זה כמה פעמים,
המקום הזה שנקרא שכם, ואני נתתי לך שכם אחד על אחיך. ויוסף הוא חלק מהגאולה. ויוסף הוא אותם עוצמות, אותם עצמות, אבל זה עוצמות של יוסף, מלך כל העולם כולו. זאת אומרת ששרח בת אשר הראתה למשה איך מציעים את הכישופים שעשו המצרים והטביעו אותה באמצע הנילוס באיזה מקום, כי הכישוף שיתפוס במים צריך להיות כישוף מאוד רציני, ושמו שם משקולות, וזה שלא יוכלו, כי הם ידעו שברגע שיוציאו את הארון, עם ישראל יצא. לכן, התביעו אותו, אנחנו לא מבינים, אבל אם נבין יותר את הכישופים, נבין מה העסק הזה אומר. והיא בעצם ידעה לשבור את הכישופים, היא בעצם ידעה את המיקום, והיא בעצם זאת שגרמה שנצא ממצרים. תבינו על מה דיברתי עכשיו. עכשיו, בלי לפרט עכשיו את כל הסיפור של שרח בת אשר, רק לנגוע בנקודות האמיתיות והרציניות. ששרח בת אשר היא השם שלה, לפעמים כתוב בסין, לפעמים כתוב בסמר. מכיוון שהיא אחת מהאנשים שבעצם ידעו את כל הסודות של עם ישראל, של בורא עולם, שהפקיד בידה. וכתוב עליה שהיא לא ביתו, אלא ביתו המאומצת. לא ביתו, זה כי למה? כי כל אלו שהיו בין השבטים נפגעו, כי הם היו במחירת יוסף. היא הייתה בת מאומצת, ולא הייתה בחלק, והיא בדיוק הייתה ההפך משאר האנשים. כי רצו באיזשהו שלב להעמיד אותו לדין את אשר, בגלל שהיא ידעה דברים, והוא השמיעו אחד את השני, שלא ידעו את המחירה של יוסף. היא ידעה ברוח קודש. היא היה לה רוח קודש גדולה מאוד. והיא זאת שהוציאה ממצרים, והיא זאת, עכשיו למה אני מספר את כל הסיפור הזה? כי כל הזקנים הלכו למי? לדעת את שם הקוד לסרח בת אשר. ואתם יודעים מה ענתה להם? זה שם הקוד, הוא השליח. וכולם השתחוו לה תודה. ובזכות המילה פקוד פקדתי, שישרה סרח בת אשר, נתנה את האישור, התחילה גאולת ישראל. תראו כמה סרח בת אשר קשורה לתוך כל הגאולה, שבזכותה יצאנו ממצרים, שהם פשוט לא יודעים. וזה צריכים פשוט להבין ולהעצים, להעצים את הדמות הענקית הזאת שנקראת שרח בת אשר. ולענייננו, הסוד הגדול, שאני מעלה את האנשים שבאים כבר שנים לעלות לסעודת ראש חודש בהר ציון, שהיא סעודתה של הצדקת המופלאה שרח בת אשר. והיום אני מגלה לכם את הסוד. היא ידעה את הסוד של הגאולה. והיא גם היום, כמו שהוא כתב, נמצאת איתנו ואומרת לנו את הסוד של הגאולה. אז אני אגיד לכם, ראשי תיבות של שמה, כשהיא נכתבת בסמך, חלק היא נכתבת בסמך, ראשי תיבות סעודת ראש חודש. הסוד של הגאולה, סעודת ראש חודש. ומה שאמר משה, פקוד פקדתי, שתי המילים, אני אהיה אשר אהיה. אני תמיד כאן, בכל מקום. ולא משנה מה שיהיה, אני כאן. אתה רק צריך להבין את זה, את צריכה להבין את זה. והסוד הגדול שגיליתי לכם הלילה, שכל סוד
סעודת ראש חודש אצל דוד המלך, ששם נמצא הגואל. מי שזכה וזכתה ועלו איתי בכל השנים האלה, בגשם, בחורף, בסתיו ובאביב, בקיץ, בחום, תדעו ששם הגאולה. שם מי שלא בא מאלף סיבות לא הייתה לו זכות. מי שרצה בכל מאודו והיו לו מניעות, וישב ובכה על זה שיש לו מניעות, קיבל תעודת ביטור. עכשיו שימו לב, העניין שסר לא כתוב שהיא עלתה בגופה, יכול להיות שהיא יכולה לחזור, אבל סרח בת אשר היא זאת שאחראית על הגאולה ההיא. משה אחראי ודוד אחראי, ושלושת אלה נמצאים בהר ציון בסעודת ראש חודש. אז תדעו לכם שמי שעלה אני לא אמרתי על אף אחד דברים לא נכונים. לא אמרתי שום דבר ולא באתי לפגוע בך. את הצעת עם איזו שורה שם. אנחנו רואים שאור החסון עובד לא, זאת אומרת, חלק מהעלייה להר ציון, לא חלק מהתרומות, לא חלק מזה. אז תעשי מה שאת רוצה בחיים שלך. אני לא פניתי אלייך אישית, ואני לא בא לפגוע חס וחלילה באף אדם. אבל זה לא פייר. זה לא נכון להיות כך. ולא כדאי, אל תדברי, ועדיף, השתיקה יפה לחכמים, ואני לא ארד למקומות האלה. את אישה טובה, השם יברך אותך, שמח אותך. אבל בהתנהלות שלנו, היית צריכה להיות בין ה-20 איש שהתייצבו בהר ציון כל ראש חודש והתרמו לפחות את המעשרות. אבל זה כבר חשבון שלך עם בורא עולם, לא איתי, אני קטונתי בכלל לדבר. בקיצור, פקוד פקדתי. עכשיו, אני עובר לפרשה שלנו שנקראת בשורשה פיקודי. פיקודי, הצליל קשור לפקוד, נכון? פקוד פקדתי. זאת אומרת, זה נמצא שבת לפני הגאולה, בעזרת השם. עכשיו, וזה לא סתם מופיע פה. עכשיו שתראו, עכשיו שפה אנחנו מדברים פה, אני חלק מהשיעור דיברתי על תרומות, על שקלים, על כמה שקלים. התורה, אור החסון, מדברת על שקלים שאנשים חייבים להביא, התורה לא חיים. הוא אומר, כי כל, הרי כשאומרים, מעשה חושב, חרש, חושב ורוקם, בתחלת, ברגמן, בתולעת השני ובשש. כל הזהב עשוי לך בכל מלאכת הקודש. כתוב, הזהב זה דמות של אדם. מי יש לו לב זהב? יש אנשים שמכונים זהב. מי יש לו לב זהב שנותן מכל הלב? לא שואל, לא חושב, אני ביטוח לאומי, אני מסכן, אני דפוק, אני לא משנה מה, הוא לא נותן. כי הוא קילאי קמצן, וזה לא משנה. עכשיו אני לא מדבר אישית נגד אף אחד. מי שלא נתן, הוא קמצן. נקודה, והוא גם אין לו זכויות. אז בואו לא נדבר יותר. עכשיו, אז כתוב ככה, כל הזהב זו לך בכל מלאכת הקודש, ואי זהב התנופה, 9.20 כיכר ושווה 130 שקל בשקל הקודש. וכסף, אמרנו שהשורש של כל הגאולה זה פקוד פקדתי, כי בזה את מסיקת הגאולה של עצמך. וכסף פקודי העדה, העדה, יש לך, צריכה להיות עדה, בעת כיכר ו-1,705 שקל בשקל הקודש, בקע לגולגולת מחצית השקל בשקל הקודש, לכל העובר על הפקודים, פקוד פקדתי, מבין 20 שנה ומעלה ל-600,000, זה בדיוק האנשים שישארו בשביל לצאת ממצרים, ו-3,550,
ואם מעט כיכר הכסף לצקת את אדני הקודש ואת אדני הפרוכת, מעט אדנים למעט הכיכר, כיכר לעדן, ואת האלף ושבע מאות וחמישה ושבעים עשה. זאת אומרת, ואומר, 70 כיכר ו-2400 שקל? עכשיו שימו לב, כל הפרשה מתעסקת באלפי שקלים. אז מה הולך פה? מה הולך פה? התורה הקדושה, שאנשים מנשקים אותה מרחוק, מקרוב, מתחלחלים שרואים שהיא עוברת איזה מסיבות שהתורה, יודעים מה זה תורת ישראל? אז התורה מבזבזת לך את הזמן, התורה מדברת על להביא שקלים. למה? להציל אותך ואותך. עיוורים, כמו שלא ראו את החושך הגדול והנורא הזה, הם עדיין סוגדים לאלוהי הכסף. אחד הדברים של לצאת ממצרים או להוציא מאנשים את המצרים, זה אלוהי הכסף והזהב שהם סוגדים לו. ולכן התורה נוגעת ואומרת, שמע, אתה רוצה לצאת, אתה רוצה בית מקדש, את רוצה בית מקדש, כי כתוב, אנשים מביאות ולא מפסיקות. את רוצה לצאת מבית המקדש, לבית המקדש? את רוצה לצאת באמת מהגלות? תתני מהדם שלך. הדם, כסף נקרא דמים. לכן המכה הראשונה שמתחילה במצרים היא דם, להפוך את המים לדם. הדמים זה כסף. התורה מתעסקת בשביל לגאול אותך, תכניס את היד לכיס ותגאל את עצמך כבר. זה לא אישי, אני לא יורד על אף אחד, אני לא, אורה לא צריכה להיפגע, ולא כל, לפעמים השם שולח מישהו שינער אתכם, הוא רוצה להציל אתכם, הוא רוצה שתכניסו את היד לכיס ותצילו את עצמכם. אני, אם היה פה ספר תורה, אני מוכן להישבע לכם. אני, זה שתבינו, זה לעצמכם. אתם לא עושים לי טובה, אתם לא עושים לאף אחד, אז זה שאתם נותנים לי להוציא את המיץ ולמחזר את עצמי, זאת הבעיה. זה שאתם לא תורמים. אני לא מדבר עכשיו על ה-30 איש שכתובים פה. אני מדבר על האלפים שיקשיבו, יקחו את המידע, יש כאלה, אחת, אני שומע אותה, קוראת לעצמה הרבנית, וצוטטת את השיעורים פה אחד לאחד. נוסעת באוטו ומספרת לכם מה שהיא קרה פה, שמה פה, מצטטת. הלו, למה את לא תורמת? למה את לא מביאה דברים בשם אומרם? אישה עשירה. זה בדיוק, אין זכויות. בשביל זה גם הם מעכבים לעצמם את ההצעה. השם רוצה לתת עוד צ'אנס, עוד צ'אנס. ואני פה מעיד שכל האנשים הטובים הם לא עשירים. כל אלה שתורמים הם ממש לא עשירים. הם מה שנקרא עובדים קשה. והם הדברים האלה הם צריכים להיות מובנים וברורים לכולם. אנחנו נמצאים שבת מיוחדת, שבת שהיא לפני גאולה, אין לה שבת, אין לה חסד, שבת בתת. ותדעו, אני לא באתי לאיים, אני רק באתי להזהיר, לא באתי להתנבא שחורות, אני רואה תמונות, אני מקבל דברים שאתם לא רואים, אני יודע באיך ש... איפה חיים מניסי ניסים, שלחנו פעם, הוא אומר, והזהרת אותי מהם, ספר יחזקאל, הזהרת אותם ממני, סליחה, הזהרת אותם ממני, שולח אותך השם בשליחות, תזהיר את העם הזה, שיעשה תשובה, תתחנן אליהם, תצעק אליהם, תבקש מהם, תעשה מה שאתה יכול, רק שיעשו תשובה. אני עושה, להתחנן, מבקש. ודווקא התשובה היא להתקרב לשם, להראות, כי הכל בסופו של דבר, הרי כתוב, כשיוצאים ממצרים ויצאו ברכוש גדול, כל אלה שהיום נתנו את הרבה מהמעט שלהם, אלה יצאו בחוש גדול, התחייבות של בורא עולם. אלה יצאו בחוש גדול.
לא רק כלכלי, אלא חוש גדול זה חוכמה, בינה, דעת. כי אין עניות אלא בדעת. האנשים שאין להם דעת הם לא מסוגלים לתרום, אז הוא עני. יש לו מיליונים בבנק, יש לו אלפים, הוא לא מסוגל. אז הוא עני בדעת. כי לפי התורה, כל מי שמביא מחצית השקל, כל מי שנותן צדקה על בסיס יומי, יש לו תעודת ביטוח לכל החיים. וכשהוא ישוב לתת צדקה, כתוב, ציון במשפט תיפדה ושוויה בצדקה. לשוב בצדקה, צדקה, צדקה, מכל החסימות והחסמים. מה תעשי עוד מעט עם הכסף שעשית? מה חסכתם? ניירות לא ישבים את המספר שהם כתובים. כשהקדוש ברוך הוא רוצה להעשיר מישהו, בשנייה אחת, עשיר מה עשיר ומה אני, מי הפך אותי לכזה? מי הפך אותך לכזאת? הוא נכון? מה הבעיה שלו לגלגל את הגלגל? הוא נכנס לנו לניסיון. ולכן הניסיון הזה, שאנחנו צריכים לעמוד בו, וזה לא סתם, כי העניין הוא שבתוך כל הגלגל הזה, אתה נמדד בשלושה דברים, אומרים חז"ל, בכיסו, כוסו, קודם כל בכיס. איך אתה מתנהג עם הכסף? כוסו, איך אתה אוכל, איך אתה שותה, באיזה מידתיות. בכעסו, בן אדם כעסן, לא יגור עמדי לעולם. אומר רבי חיים ויטל, שעליו מעיד הארי, זאת אומרת שהוא כתב את כל ספרי הארי ואת כל תורת הארי, שהם בא לתקן את המשיח. אומר, תדעו, אומר רבי הארי, 1,000 דברי תורה ולא כעס אחד. זאת אומרת, 1,000 דברי תורה לא יכולים להציל כעס אחד. לכן, 1,000, תבינו, אסור לבן אדם לכעוס, אסור לאישה לכעוס. תסירו את הכעס, תורידו את הכבס הזה של הכעס. מה את כועסת? על מה יש לכעוס? מצילים אתכם, באים אליכם, נותנים לכם. למה אתם כועסים? השם רוצה להציל אתכם, זה הכל. אז אני לא לוקח את זה יותר לתוך זה, אני הבארתי את שלי, נתתי את גרוני, את חיי, את נשמתי, ותדעו שהכל הולך להשתנות. הכל הולך להשתנות. וזה אומר את מה שזה אומר. עשו עם זה יפה. שלושה, הקדוש ברוך הוא אהבן, מי שאינו כועס ומי שאינו משתכר ומי שאינו מעמיד על מידותיו. זאת אומרת, אתם יודעים מה זה להעמיד על המידות? כשמישהו רואה את העולם שסביבו והוא מלא ביקורות, אז הוא נקרא מעמיד על מידותיו. כל אחד אכפת לו למה הוא אמר ככה, ולמה היא שאלה ככה, ולמה הוא פה, ולמה הוא שם. זה נקרא לעמוד על המידות. ואז הכל, אתם מפספסים אותו. זאת אומרת, הוא לא אומר מי ששלב, מי שאינו כועס, מי ש... זאת אומרת, תחשוב היום, שב עם היום שלך, כמה פעמים כעסת, כמה פעמים כעסת. מה זה כעס? הרמת את הכל, התעצבנת, צעקת, רימית, לא רימית, כאילו, עשית משהו שהוא אימפולס של משהו מרגיז. למה אתה כועס? אתה לא מבין שהכל זה ממנו? רגע שאתה ניגש ליום שלך והכל זה ממנו, ואתה רואה, לא, זה הילוגרמה, זה לא מישהו שבא, הוא נשלח אולי להרגיז אותי, אבל לבדוק אותי. אז תבדוק איפה אתה מונח. עכשיו, איפה אתם מונחים? בקיצור, כל הדברים האלה, כדאי שזה נקרא המידות שאדם צריך לעבוד עליהן. מידת הכעס, מידת הרצון, מידת השמחה, מידת ההזדהות וההתחברות שלך לבורא עולם. זה לא מילים באלמה. זה לא דברים שאתה צריך להפוך מילים, מילה זה אותיות יהלום.
אתה חייב להפוך את המילה ליהלום. ביהלום יש לזה שתי משמעות. יהלום אחד זה התכשיט, האבן היקרה מפז, שהיא שוויה וכוחה הוא עצום, ויהלום זה גם אלימה, לעלום, לתת מכה, לתת, לקחת משהו ולעלום בו. זאת אומרת, המילה יהלום, זאת אומרת, זה שני דברים. אז אתה בוחר או לעלום, או יהלום. לקחו את זה בפרופורציות. עדיף שתוציאו, תפזרו יהלומים. אל תיכעס על הפקח, אל תיכעס על המצב. תפזר יהלומים בכל רגע נתון. כי כמה שאתה מפזר יהלומים, אנשים אוספים יהלומים. אנחנו פה עושים שיעור, אומרים, תתרמו בשביל להציל לכם את החיים. אומרים לכם, בוא נקים אפיק שידור, להציל לעוד אנשים את החיים. אומרים להם, תשמרו, תקנו עכשיו גז לבית, תקנו שמן, תקנו מים, תקנו את המצות, תקנו דברים שימורים, תקפידו שיהיה קשר לפסח, כי זה הולך להיות בתוך פסח. תקנו כמה ארגזי מצות, תקנו כמה קמח, תקנו מים, תקנו גז, תקנו שמן, כל מה שצריך לשעת חירום. אל תקנו גנרטור כי לא יהיה דלק. זאת אומרת, אם תשיגו מצבר שנטען מהשמש, אבל גם לא יהיה שמש כי הם סותנים את השמיים. זאת אומרת, צריך לחשוב איך למצוא פתרון לחשמל חליפי. יש בטריות גדולות, אבל זה יקר מאוד ולא כדאי כרגע להשקיע. אבל תהיו חלק מתוך העניין של... כי אין בזמן הקצר, אני כבר לפני שנתיים אומר לאגור תמיד לשים בצד. לא, הלוואי שלא נשתמש, הלוואי שלא נצטרך. אבל כדאי מאוד שתשימו בצד. במיוחד בשבוע הקרוב. תקנו מחר כמה מים. שימו בצד, שימו במצות, אם אתם משיגים. ותראו גם, עכשיו תבינו, אמרנו שאין חשמל, מה שהם מפרסמים, אז אין חשמל, זאת אומרת שהמים לא יגיעו לברזים, בטח לא בקומות העליונים, כי כל המים נשאבים במשאבות חשמליות. זאת אומרת, אז יכולה להיות גם מצוק. חס וחליל, אני רק אומר, לא רוצה לנבא, לא לתת להם דברים. השאלה היא גם יישארו בתים פה. אז הבנו את הרעיון. אני אמשיך להתקן אתכם בעזרת השם. אתם תלכו לישון, שיהיה לכם שבת שלום. תקחו את דברי התורה האלה, אל תיכעסו עליי. אורה יקרה ולא כל השאר. אני רק באתי להציל אתכם, באתי לעזור לכם. השם ישמור את כל עם ישראל, ושיהיה לכם רק טוב וברכה, אמן ואמן. לילה טוב לכולם.